בוקר טוב, היום 6 במרץ 2022 בביתו של ירון רם בקיבוץ מעגן מיכאל. ירון, בבקשה ספר את הסיפור שלך. נולדתי ב-1951 בקיבוץ תל יוסף. ההורים שלי, אבא שלי תל אביבי, שהתחתן עם אמא שלי שהייתה בת תל יוסף, הבת השמינית של תל יוסף, ואחרי החתונה גרו בתל יוסף, שם נולדתי, ושם הייתי עד גיל 4, עד גיל הגן, ואז עברתי להורים שלי, אבא שלי חיפש קיבוץ צעיר ותוסס, והיו לו פה במעגן מיכאל כמה חברים שבאו לשכנע אותו, ועברנו כל המשפחה, ההורים, אני ואחותי דורית שהייתה אז בת שנה למעגן מיכאל. למעגן מיכאל יותר מאוחר נולדה כעבור 11 שנה אחרי, נולדה אורלי, האחות השלישית. ההורים שלי, אבא שלי הוא תל אביבי, בוגר בית ספר מקצועי, היה פעיל בפלמ"ח, אחר כך מלחמת העצמאות, אחר כך היה קיבוצניק, והיה פעיל קיבוצי עד שנים מאוד מאוחרות בתנועה הקיבוצית, בעזרה וכל מיני דברים. הוא היה מ"פ במלחמת העצמאות, הוא היה מג"ד במלחמת ששת הימים, מג"ד גדוד 74, שכבשו את צפון רמת הגולן, את צפון הגדה וצפון רמת הגולן, בחטיבה של בר כוכבא הידועה, חטיבה 45. אחר כך במלחמת יום כיפור היה מח"ט של חטיבה 204, שנלחמה בגזרה הצפונית, חטיבה ממוקנת, שעל ההתחלה לקחו לה את גדוד הטנקים לגזרה המרכזית של הדיני, והם נלחמו בגזרה הצפונית, ואחר כך עברו, יותר מאוחר, בסוף המלחמה, עברו גם לגדה המערבית, לאזור ג'בל ג'ניפה. אמא שלי היא בת תל יוסף, באופן כללי עשתה בעיקר בגוף ונפש, בהתעמלות, ביוגה, בהכנה ללידה. היא קצת הקדימה את דורה בכל הנושא שהיום זה להיט. כל ההתעסקות הזאת כבר התעסקה בזה שעוד היינו ילדים. וזהו. אמי נפטרה בגיל 91 לפני כמה שנים, אבא שלי בן 94, חי, בועט ונושם וכו'. הילדות שלי במעגן מיכאל זו הייתה ילדות טיפוסית במה שקראו אז החינוך המשותף, הלינה המשותפת. מבחינתי הייתה ילדות מצוינת. החינוך המשותף אצלנו במעגן מיכאל הוא חינך אותנו לעבוד, לעזור אחד לשני. במעגן מיכאל היה גם האלמנט של הימייה, של החינוך הימי. היו לנו סירות מפרץ, ששם בכלל, אומנם בטנק יש 4, בסירת מפרץ יש 7, שצריכים לעבוד ביחד ולהתחשב אחד בשני, ושזה מאוד הוסיף לנו אחר כך, אני חושב גם לנו, הוסיף בבגרות, גם בצבא וגם בחיים האחרים, שקבוצה צריכה לבצע משימה. עבודת צוות. עבודת צוות ועם התחשבות, כל אחד ביתרונות שלו, בחסרונות שלו, וכל הדברים האלה, שזה, אצלנו במעגן מיכאל זה היה תוספת משמעותית. היו כמה קיבוצים כאלה, אנחנו שדות ים, לאורך החוף, אני יודע, פלמחים, מה שנקרא, אבל מעגן מיכאל ושדות ים היו הגדולים. והחינוך הזה, זאת אומרת, החינוך המשותף גם אז, כן, בשנות ה-50, שנות ה-60, גם היה חינוך משימתי, כן. דחפו אותנו, חינכו אותנו שאנחנו צריכים להשתתף במשימות לאומיות ולהיות בצבא ולעשות שנות שירות ולתרום למדינה, חוץ מאשר לקיבוץ, למדינה ולחברה וכל הדברים האלה שהיום אנחנו כאילו קצת שכחנו. גם התנועה הקיבוצית שכחה, אבל אנחנו עוד בדור שזה מה שנקרא, הכניסו לנו את זה דרך הרגליים ודרך הראש,
שאנחנו לא רק בשביל להיות קיבוצניקים טובים, אלא גם להיות אזרחים טובים ותורמים למדינה. אז פה סיימתי י"ב, היית פעיל בתנועת נוער, מדריך? לא הייתי מדריך כאילו בשכבת נעורים, מדריך שלנו, אבל הייתי מדריך ימי. הייתי מפקד סירה והייתי מדריך של כיתות מתחתיי. ילד בן 16-17 לוקח סירת מפרש עם 7 חבר'ה, מפליג איתם לראש הנקרה וחוזר. כבר אז היינו קצת חסרי, זאת אומרת, אז זה היה טבעי, בלי ליווי, בלי כלום, היה איש חבר מבוגר או מישהו בוגר צבא שהפליג איתנו על 2 הסירות, אנחנו מדריכים וילדים בכיתה ז'-ח'. זה טירוף. היום אני יודע זה טירוף, היום כל הפלגה עושים איזה לנץ', סירת מנוע שמלווה, אבל אז, ואנחנו לא ראינו בזה שום דבר חריג. וגם ההורים שלנו, דרך אגב, אלה שחששו, לא אמרו שום דבר. אבל כן, זה היה, אני חושב שהיה חינוך להיות אזרחים טובים. אזרחים טובים, אם כן, אז גם קיבוצניקים טובים, אבל בעיקר אזרחים טובים ותורמים למדינה. ושם תהיו להם את הכישורים לעשות את זה, לא רק בסיסמאות, גם בדברים אחרים. לפני הצבא, את יודעת, בקיבוץ, כולה, האמת היא שאני רציתי להיות טייס, אבל לאף אחד לא, אולי בגלל ראייה, לא היה לי פרופיל 97, 89, משהו כזה, זה סעיפי ראי, בכלל לא זה. אחר כך רציתי להיות לוחם קומנדו, סייר, נועז, לוחם סיירת, וגם בבקו"ם הגעתי לסיירת, גיוס של 17, גיוס מיוחד כזה, אבל אחרי כמה ימים אמרו לי ששם אני לא אשאר. אז כמה חברים, חבר שלי מחולתה ואני, שהיינו ביחד שם, פשוט הלכנו לשריון. אמרו לנו הנדסה קרבית או תותחנים או שריון. ואבא שלי שהיה על זה, בכלל, השריון היה אחרי 6 ימים, זה היה, אנשים ויתרו על קורס טייס, חשופים בצריח, קהלני, כל הגיבורים. השריון אחרי הסיירות וקורס טייס היה, אולי הקומנדו הימי, זה היה כאילו הטופ של הטופ. אז אחרי 6 ימים, אנחנו התגייסנו, שעוד כל תהילת 6 ימים הייתה בעינה. זהו, ומצאתי את עצמי... באיזה שנה זה? ב-69, נובמבר 9 התגייסתי, מצאתי את עצמי בסוף נובמבר, בטירונות של השריון ברפיח. וזהו, המסלול השריוני הרגיל, עשינו טירונות, עשינו מקצועות. ודרך אגב, באמצע מקצועות פגשתי איזה חבר קיבוץ שהיה בכיר מאוד בסיירת, ואמר, ירון, מה, שמעתי שלא התקבלת ולא פה. אם אתה רוצה, אתה יכול להצטרף למחזור הבא. רק תגיד. אמרתי לו, גיורא, זהו, אני לא מצאתי פה חבר'ה טובים, הייתי אחרי טירונות ואמצע מקצועות. בסדר, אני אהיה שריונר, לא לוחם קומנדו, וזהו, ובזה זה נגמר. ומאז השריון, אז המסלול הרגיל. איזה מקצוע? אני הייתי תותחן. תותחן, ובסוף מקצועות גם בחרנו צוות טוב. אתה בוחר, אתה עושה בחירות, לפעמים מקבלים, אתה עושה בחרתי צוות טוב, או בחרנו, כי היינו אחד שהייתי שניים שהיו איתי בטירונות, 2 חבר'ה משהו משכמה ומעלה, וירדנו לצמ"פ ברפידים בצוות טוב, היינו צוות ממם, בהחלט גם הצמ"פ עבר לנו יחסית בקלות, כי אם אתה עם צוות טוב, עם פלוגה טובה, עם חבר'ה טובים, אז כל הטרטורים והבלבולי מוח של לצעוד בפודרה של 70 סנטימטר, אז המדריכים היו מתייאשים לפנינו, כי היינו פשוט חבורה מאוד מגובשת. פלוגת צמ"פ שהוציאה מתוכה איזה 20 קצינים, באמת הייתה פלוגה ברמה מאוד גבוהה. עשינו את זה בגדוד 9, גדוד 9, חטיבה 14.
מי שפה איש סיני של התקופה הזאת, אז בסיני בתקופה הזאת 3 חודשים היית עושה צמ"פ, או גדוד, או יחידה הייתה מעבירה צמ"פים, ואחרי 3 חודשים יורדת לקו. עושה 3 חודשים בקו, מתחלפים עוד פעם. ככה חטיבות 14 ו-401 התחלפו. כל 3 חודשים זזים, הלוך חזור, הלוך חזור. אתה יודע מישהו מתי הוא יתגייס, אתה יודע היום באיזה חודש הוא היה בקו ובאיזה חודש, כי זה פשוט אתה עושה 3 חודשים, 3 חודשים, וככה אתה עושה את כל החשבון. אנחנו ירדנו לקו, זה סוף מלחמת ההתשה. זה היה ביולי, או סוף יוני, יולי 70. מלחמת ההתשה הסתיימה, לא, אנחנו עוד היינו בסופה. היא הסתיימה ב7 לאוגוסט, אנחנו ירדנו עוד חודש לפניה, הספקנו שגם מטוסים קצת, והספקנו שמתק שלנו נהרג מטיל סגר בכמה ימים לפני הסוף. זו הייתה תקופה שבעיקר חיל האוויר הפציץ במצרים, והמצרים היו די ביקשו הפסקת אש, או פחות או יותר, ואז הגיעו איכשהו להפסקת אש, אבל היינו בסופה של מלחמת ההתשה, וירדנו כאילו לתקופה של הסתיימה מלחמת ההתשה, היינו עוד איזה חודש, ואז ירדנו חזרה לעורף לקראת היציאה לקמת. אחרי שחזרנו מהקו, כבר חזרנו, אם התחלנו ברפידים, הקימו בסיס חדש בכניסה ליאלק, או ליד צומת הג'ידי, בצומת לקראת הירידה לג'ידי, הוא נקרא מחנה ג'ידי, שם ישבו גדוד 9, ואחר כך גדוד 195, כי הם התחלפו כל הזמן. יצאנו לקמת, ואחרי קמת בעד אחד, ואחרי בעד אחד קקש, וסיימנו קקש, וירדתי להיות מ"מ גדוד 79, זה כבר חטיבה 401, גם כן ברפידים. איך התחשמת מהקורסי קצינים, היה על הכיפאק. לא משהו מיוחד. תקשיב, בדיוק אנחנו לפני, באוקטובר, עשינו מפגש 50 שנה לסיום קקש. והזמנו את אורי אור, ואהוד גרוס היה סגן, אבל הוא נפטר לו מזמן, את אורי אור וזה, ופה ושם. אני כאילו נשאתי דברי הפתיחה, ואחד הדברים שאמרתי, שלפני 50 שנה, זה היה 27 באוקטובר, הרגשנו שאנחנו מלכי העולם, אין עלינו. רק יגידו, אנחנו כבר בצד השני של הצלע. זאת אומרת, בסוף קקש הרגשנו שאנחנו השריונרים הכי טובים בעולם, ויש לנו טנק מהטובים בעולם, ואין עלינו, אנחנו מקצוענים לאללה. זאת אומרת, אם אתה שואל איך היו הקורסים, יותר טוב, פחות טוב, המדריכים היו יותר טובים, פחות טובים, אבל כשסיימנו את קקש, ההרגשה שלנו שגם המדריכים, גם כל החיל השריון מסביב נתן לנו, וגם איך שאנחנו הרגשנו שאנחנו ממש שריונרים טובים. התכוונתי על התרומה האישית לעיצוב האישיות שלך בכלל, מעבר... תראה, אני אגיד לך ככה, אני התגייסתי לצבא מתוך ידיעה שאני אהיה קצין, כן? גם אמרתי לך, כל ההכנות האלה, הייתי מפקד סירה, וזה, זאת אומרת, כל ההכנות היו להיות מפקד, או כאילו לקחת אחריות, אוקיי? כך שהקורסים, אתה יודע, אני יודע, קמת, זה רק הקידום המקצועי שלי, אבל כאילו מבחינת האישיות, להיות זה, אני במרכאות, כן? במרכאות, כבר הייתי מפקד קודם. אני אמרתי לך, לקחת סירה עם 7 ילדים, עם חגורות הצלה, עם תורן אחד ושני מפרסים, עם מעגל מיכאל, על אחריותך, כן, לקחת אותם לראש הנקרה ולחזור, ובאמצע נשבר התורן וכל מיני שטויות כאלה, זה כאילו הכנה לקמת, אני יודע למה, זה הכנה לקמת. פה יש 4 איש, פה יש 7 איש. אבל פה יש מבוגרים, פה יש ילדים שהם קצת... זאת אומרת,
הם תרמו, כן, כל פעם אתה מוסיף מטבח, אתה רואה שאתה יכול לקחת יותר אחריות, אבל הם לא, כאילו, תרמו לאישיות שלי כמפקד. הם הוסיפו עוד ועוד, אבל זה, לפחות אלה שבאו ממעגן מיכאל, או אלה שהיו מדריכים בתנועה, או מפקדי סירות בתנועה הקיבוצית, הם באו והלכו לקורס קצינים, הם מבחינתם, כן, ככה אנחנו הרגשנו, אנחנו כבר עברנו את השלב הזה של איך להתנהג עם חניכים, ואיך פה, ועכשיו יש כאלה שהתנהגו רע עם חניכים, ויש כאלה טוב, אבל אנחנו כבר היינו שם. אז הקורסים היו לשיפור הרמה המקצועית שלנו במקצוע הטנקאות, אבל לא בהכרח ברמת הפיקוד. כמובן, כל פעם שפגשת איזה מפקד שהוא משכמו ומעלה, אני יודע שעשיתי קורס מ"פים, אז זה היה, שעשיתי קורס מג"דים, אהוד ברק היה, כל פעם שפגשת איזה מפקד משכמו ומעלה, אז למדת ממנו משהו. אז זה הוסיף כאילו לאיכות, סגנון, לא יודע, הפיקוד שלך. אבל הפיקוד עצמו, כן, אני לא יודע אם זה עונה לך על השאלה, אבל הקורסים הוסיפו לנו בעיקר לביטחון העצמי ולמקצועיות בנושא הספציפי הזה. זה כמו שהיה לנו קורס מפקדי סירות, כן? אחד קיבל אותו ברמה הארצית, האזורית, לא יודע מה. כמו שהיה קורס מפקדי סירות, היה קורס מפקדי טנקים. זה בערך ככה. זה בערך ככה. הגעתי להיות מ"מ ב-79, הקמנו פלוגה חדשה, ישר ירדנו לקו, אנחנו עוד לפני שחזרנו לסיום קק"ש, כי ירדנו 10 ימים, עוד הספקנו לעלות על מוקש באיזה תרגול ליד אחד המעוזים. בקיצור, שמחה וששון, הגענו לקק"ש כבר עם דרגות ועם ניסיון קרבי במרכאות כקצינים. וכן, אז עשיתי קו וחזרתי לעורף, עשיתי צמ"פ וחזרתי עוד פעם לקו ועשיתי עוד פעם מ"מ הייתי קמב"ץ וחזרתי חזרה והייתי קמב"ץ. זאת אומרת, עד מלחמת יום כיפור הספקתי לעשות 2 קווים, 2 עורפים, 2 צמ"פים במאי, או יוני, קצת לפני מלחמת יום כיפור, הספקתי גם לעשות קורס מ"פים. וביום כיפור, זאת אומרת, בספטמבר 73, אני חודש, עברתי מגדוד 79 לגדוד 46 להיות מ"פ. החלפתי את דני אטום, שאז החליפו את המ"פים, את המג"ד. היה לנו מ"פ אחד שהחליף את נמרוד גאון, מ"פ אחד שהחליף את איתן סגל, שאחר כך נהרג גם אצל אלברט. נמרוד גאון נהרג בגזרה הצפונית. אני החלפתי את דני אטום, שעבר להיות סמג"ד של 195. והמג"ד שלנו החליף גם כן את השובל, החליף את המג"ד שהיה לפניו, וכאילו פחות או יותר בכמה חודשים שדרת הפיקוד של הגדוד התחלפה, ואני קיבלתי פלוגה ג' שהייתה פלוגת שבדיוק סיימה צמ"פ. הספקתי לעשות איתה אפילו את התרגיל החטיבתי, הגדוד האחרון שעשו בסוף התקופה, וזה כאילו הקורד הסיום שלי בגדוד 79, ועברתי ל-46, פשוט קצת לפני המלחמה, ממש 3 שבועות או משהו כזה לפני המלחמה. יש פה איזה, אתה יודע, בכל תקופת השירות הצבאי שלי, אתה יודע, היה לנו, היו כמה, לא הרבה, היו 100 אירועים שהם היו ממש משמעותיים. אחד זה כאילו סוף מלחמת ההתשה. היה שם, אנחנו היינו, בשבועות האחרונים תכננו לעשות איזה צליחה באזור הגזרה הצפונית. יש עשת, אפילו הכינו חלקי גשר. והצוות שלי נסע לשמור על הגשר. באמצע הדיונות, צוות טנק, 3 חבר'ה וחתיכת גשר. ולמעלה אווירונים, זה היה כאילו אקורד סיום של תקופת אתה יודע, ואתה יודע, היו הרוגים כל יום, וזה כאילו אירוע שהוא היה
אירוע קצת יותר משמעותי, כל היתר לא משהו. מיד אחרי שהתחילה הפסקת האש, הפלוגה שהיינו בגזרה הצפונית, ליד בלוזה, נסענו לסיורים בקו, לאורך הקו, הייתה לנו תאונת דרכים, הטנדר עם חצי פלוגה התהפך, ליד גשר פרדן, הפצעתי, פינו אותי בהליקופטר לבאר שבע, וסיפורים, וההליקופטר והאווירון לבאר שבע, זה כאילו אירוע של... ואז הדבר היחיד שהטריד אותי שאני לא אצא לקמת, עד שאני שברתי את עצם הבריח, ועד שאני אבריא, והייתי בהיסטריה מוחלטת, אבל הספקתי לחזור ועוד לצאת לקמת, שזה זה, עוד דבר שהיה כאילו, שהייתי קמב"ץ, היה אירוע המטוס הלובי, שהורידו בגזרה המרכזית, ואני הייתי אומנם קמב"ץ בעורף, אבל הגזרה שלנו הייתה גזרה המרכזית, אז נסעתי עם המג"ד למחרת או יום אחר כך, כאילו לאזור, לראות, לדבר עם הקמב"ץ המקומי, שהיה מהמחזור שלנו גם כן. אז זה כאילו אירוע של, למרות הסתיימה המלחמה, אבל עדיין, אתה יודע, אתה הולך בשטח, מטוס מפורק על האדמה, כל מיני ציוד. אני חושב שאת הגופות כבר אספו, אבל זה היה כאילו, אז זה בתור קמב"ץ גדודי, זה היו אירועים מרכזיים. כל היתר זה זוטות של מ"מ וקמב"ץ בסיני, עם כל הקווים העבודה בלילות עם השייטת, כל מיני סיפורים כאלה שעשו מערבים בתעלה. מה? איך המורל של הלוחמים בתקופה הזאת? לפי דעתי בסדר יום, זאת אומרת, תראה, כל התקופה שלי כקצין וזה הייתה תקופה של שקט. הייתה של שקט. אנחנו יצאנו לקמת וחזרנו כעבור בערך שנה בתור קצינים. חזרנו באוקטובר 71, כעבור שנתיים, שנה. ב-70 אנחנו יצאנו לכל הקורסים אחרי הקו, באוקטובר 70 בערך יצאנו לקמת, בעד אחד קק"ש, וכעבור שנה, ואז כבר הקימו את המעוזים וכל העבודה הענקית הזאת. כי כשאנחנו היינו במלחמת ההתשה עוד לא היו המעוזים החדשים. זאת השנה הזאת הקימו כבר את המעוזים, והמשיכו להקים את המעוזים, ומיגנו את כל הקו. זאת אומרת שחזרנו, אז מורל היה בסדר, אתה יודע. יציאות לא משהו, וזה לא משהו, אבל לא הייתה מלחמה, והיו תנאים די טובים יחסית. תרגלנו, אבל היה בסדר גמור. של החיילים גם? כן, כן. שריונרים, כמה מורל של שריונרים שאוכלים אבק וצריכים לנקות את הטנק כמו... אתה יודע, ביקשו ממנו לנקות באזור התעלה לקראת ביקורת חימוש, לשטוף את הטנקים במים. אני סירבתי. מה, תגידו, אתם משוגעים? או לנקות את התרמילים עם סקוטש ברייט. אמרתי, אתם לא נורמליים, אתם הורסים את התרמילים. זאת אומרת, היו כל הדברים הדבילים האלה של השריון, שזה לא חיים, אתה לא נהנה כל כך. אבל אני חושב שבעיקר השריונרים שראו את עצמם אחר כך הולכים לקמת וזה, היה להם מורל בסדר. האחרים לאט לאט המורל ירד, אתה עושה עוד קו ועוד צמא ועוד קו ועוד פלוגה מבצעית, אבל טבעי. לא, טבעי. לא היה לנו, גם לא היה לנו כמו ברמת הגולן, שאחת לכמה זמן היו ימי קרב, פה ושם, הם היו, משנות ה-70 היו מאוד לוחמניים שם. זאת אומרת, הרבה יותר מאיתנו, רצו לרמפות ועשו ימי קרב וירו והתקדמו, ואצלנו כלום. הם נלחמו בסגרים, ואלינו האינפורמציה לא הגיעה בכלל, אתה מבין? לסיני. כאילו, דיברנו על זה, היו שני חילות שונים. זהו, זה עד המלחמה, אני הגעתי לפני המלחמה, כאמור, גדוד 46, להיות מ"פ, פלוגה חדשה, לא מכיר, מהמ"פים הכרתי אחד שעשה איתי קורס מ"פים, נראה עפרון. לא הכרתי, לא את המג"ד, לא את הזה, אף אחד לא הכרתי, לא את החיילים, לא את המת"קים. הכרתי את הסמ"פ שהיה איתי איש צוות בצמ"פ, אבל הוא, גם כשאני התחלפתי, גם הוא התחלף
במישהו אחר מבית השיטה. זאת אומרת, לא הכרתי אף אחד, כאילו באתי לא החלק, לא את החיילים, לא פה, לא... קיבלתי אמנם צוות טוב, אבל היה כאילו הכל חדש, ועם זה פשוט נכנסנו למלחמה או לקנונות של המלחמה. עכשיו, במידה מסוימת יש פה איזה... המלחמה אצלנו התחילה בערך שבוע לפני המלחמה. כיוון שאנחנו היינו בשביעי לחודש, היינו אמורים לעשות את ההחלפה. גדוד 46 היה אמור לרדת לגזרה המרכזית, וגדוד 52 לרדת לבירת מדה, להעביר צמ"פים. עכשיו, בדרך כלל, שבוע לפני, המ"פ היה עם סגל הפלוגה וזה, לוקח אותם, נוסעים לתעוז שהיית צריך להיות בו, יורדים לגזרה של הפלוגה, כי היו 3 תעוזים, אז זה היה צפון הגזרה הדרומית, פלוגה ג' של בועז אמיר, שאני הייתי אמור להחליף אותו, באמצע פלוגה א', זאת אומרת, וכל מ"פ אצלנו נסע, לקחו יום אחד, יום ראשון אני חושב, נסענו, או יום שני, נסענו לקו. אני חושב יום ראשון נסענו לקו עם הסגל. עכשיו, כשאתה בא לקו, אתה נוסע עם המ"פ המקומי, קודם הוא מסביר לך על התעוז, על הבית. איפה המטבח, ואיפה פה, ומה נשאיר לך, ומה ניקח, הכל מנהלתי כאילו. אחר כך אתה יורד לקו וצופה על הקו, מכיר את העמדות, מכיר את המעוזים, מכיר את שדות המוקשים. כשירדנו אז, זה היה ביום שני או משהו כזה, כבר בועז הסב את תשומת ליבי, אנחנו הסתכלנו במשקפות וראינו את כל הצבא המצרי מהצד השני. זאת אומרת, אני כמה חודשים קודם עוד הייתי קמב"ץ, אמנם בגזרה המרכזית, לא הדרומית, והכרתי את כל הנושא הזה של משטחי צליחה, ושצריך לפתוח אותם, ורמפות, ועניינים, וארטילריה, ומערך כוחות. הייתי קמב"ץ, שנה קודם או פחות. ופתאום אני יורד עם בועז, ואני רואה כל הצבא המצרי. זאת אומרת, ואז לבועז, או שהוא ייצג את המג"ד שלו, יאמרנו סקל, אבל בועז אמר לי, תשמע, זה כמו שהצבא עומד ככה, המצרי עומד ככה, הולכת להיות מלחמה. אז ככה נערכים למלחמה. זאת אומרת, בדיעבד הם דיברו על תרגיל, במטה הכללי, סיפורים, אבל גם בכל הספרים על מלחמת יום כיפור. זה אומר שאנחנו בעצם ביום שני, כמעט שבוע לפני מלחמה, חוזרים מהקו, ממצווה או מליטוף, שזה היה המעוז, כל תעוז היה מול פלוגת טנקים, מול קבוצה של מעוזים. יש במרגע, זה היה המזח וזה בדרום, היה הכפר, בקיצור, בגזרה הדרומית היו 3 ריכוזים, גם במרכזית היה ככה, היה בכל הקו. ואנחנו בעצם חוזרים ביום שני אחרי הצהריים, מתוך ידיעה שהמצרים ערוכים למלחמה. ביום רביעי, תמיד לפני שחטיבה יורדת לקו, היה יום ספורט, ואחר כך ארוחה כזאת, ארוחה צבאית חגיגית בצהריים, היה במפקדת החטיבה בבירת מדה, ארוחה חגית, מהמ"פים ומעלה, עם מפקד האוגדה. והיה יום ספורט, יורים, משחקים כדורסל, נגמ"שים, בקיצור עושים שמחה וששון, ואז כולם חוזרים לחדר אוכל של החטיבה בבירת מדה, ויש ארוחה חגיגית ממ"פ ומעלה עם אלברט, מפקד האוגדה. ואני יושב ליד אחד המ"פים מגדוד 79, חבר טוב שלי, עמוס ויינטרוב, זיכרונו לברכה, עמוס ויינטרוב היה צריך להשתחרר כבר קודם, אלברט שכנע אותו להישאר, להעביר עוד צמ"פ אחד. הוא היה באמת משכמו ומעלה, אחד הכי טובים שהכרתי. אני הכרתי הרבה טובים. ואני יושב, אנחנו יושבים אחד ליד השני, ואז אלברט מדבר, ואז יש שאלות, ואז עמוס ויינטרוב עושה ככה, הוא אומר, המפקד, ביום ראשון אני צריך להשתחרר, לנסוע הביתה. זה מה שהוא סיכם עם אלברט. יום ראשון אני צריך, הוא כבר לא יורד, הוא לא יורד. יום ראשון אני צריך לנסוע הביתה. אני אשתחרר ביום ראשון, אנסוע הביתה ביום ראשון.
ואני זוכר את זה כמו היום. אלברט אומר לו, עמוס ידידי, כי הם הכירו, כי הוא היה כל הזמן במשא ומתן איתו של להישאר בצבא. עמוס ידידי, אני ביום ראשון אני צריך לעלות ולהיות מפקד הגיס, להחליף את ברן. אני ביום ראשון גם כן צריך לעזוב לגיס, אבל נראה לי שלא אתה ולא אני לא נעזוב את סיני ביום ראשון. ככה, יום רביעי ב-1 בצהריים, נניח ככה. זאת אומרת, אם אתה שואל אותי על המלחמה, לפני המלחמה, מה זה? אז יום שני ראיתי במו עיניי, יום רביעי במרכאות, או לא, שמעתי במו אוזניי, וביום שישי הביאו את המג"חניקים של בית ספר לשריון, היה בבירתמדה ימ"ח. השוטניקים הלכו לגדוד 77, לטנקים לקחת את גדוד שהיו ב-77 ליד רפידים, והמג"חניקים בפיקוד מצנע באו ליום שישי עם הרקולסים, באו להצטייד על הטנקים. כאשר מיום שישי בערב אנחנו עוזרים להם ופה ושם, וזה חלק אנשים שאנחנו מכירים, זה מרחק הליכה, הימ"ח הזה שהיה. זאת אומרת, אז אני אומר, שני, רביעי, שישי, ובשבת בבוקר המג"ד שובל כינס אותנו ואמר לנו, תקשיבו, את המ"פים ואת הקמב"ץ, אמר לנו, תקשיבו, היינו 4 מ"פים, 3 טנקים ואחד מ"פ חרמש, קמב"ץ, פפקדה. עכשיו, נודע לי, שמעתי, לא יודע מה, זה היה ב-10 בבוקר. ב-6 הולכת לפרוץ מלחמה. התוכנית היא שב-2 אנחנו עוסקים, מבירתמדה זה 2 נסיעה, אני יודע, שאתה דוהר. התוכנית היא שאנחנו ב-2 תהיה שיחה של הגדוד, תיגמר השיחה, אנחנו הולכים לטנקים, תתחילו כבר להכין את הטנקים כאילו ליציאה פחות או יותר, אפילו תוציאו אותם מהמחפורות, שטות מוחלטת, כן? הייתה בדיעבד, תוציאו אותם מהמחפורות, תכינו אותם, תרכזו את הציוד, תגידו לחיילים שיש הכנות, כי חלק צמים, למרות שעוד לא אמרו לו להפסיק את הצום, אבל רמזו ופה ושם, זהו. ב-6 פורץ למלחמה, אנחנו יוצאים ב-2 לקראת 3, אנחנו לקראת 6 נהיה בעמדות שאנחנו צריכים להיות. אותם עמדות שסיירנו שבוע קודם, שאנחנו כאילו... אתה עוזר. כן, מעין השובך העניינים הזה, צ'וקמה כזה שכאילו לא... גם לא עשו אותו וגם הוא חשב במושגים של מלחמה אחרת, אבל... הוא לא חשב במושגים של מלחמה, זה הבעיה. כן. לא, שלא לדבר על זה, דרך אגב, אני חושב, דעתי, שזה היה נס שלא היינו שם ב-2, שלא המתנו להם ב-2. ככה, עד שאנחנו הגענו, הם כבר לא היו. והגדודים שהיו בקו, רובם היו די גמורים, ואנחנו באנו פתאום חטיבה 2 גדודים, לאיפה שגדוד אחד, אז כאילו במרכאות ולא במרכאות הצלנו את המצב. אבל... וזהו, ככה אנחנו ביום שבת ב-10, אנחנו יודעים שב-2 אנחנו מתכנסים, וב-6 אנחנו בעמדות, שסיירנו 5 ימים קודם. אז זה כאילו ההכנות שלנו בגדוד למלחמה. שאלה, זה היה ממד של הפתעה שעומדת להיות מלחמה, או שזה בעצם הבנתם ש... לא, אז אני אגיד לך את האמת, בהרצאות שאני נותן, אמרתי שבסופו של דבר, המלחמה לא הפתיעה אותנו. איך שהיא פרצה הפתיעה אותנו. כי תכף נשמע איך היא פרצה אצלנו. כי אם ידעו שזה אומר להיות ב-6, גם בקו הפלוגה של בועז הייתה בתעוז. ב-2, ופתאום התחילו ליבהב הסירנות, הייתה כזאת שהם חוצים מטוסים, יבהבן או אבהבן, לא זוכר איך קוראים לזה, התחילו לזה ב-2, ובום, התחילו לראות.
עכשיו, אני חושב שלמעוזים לא הגיע הנושא הזה של 6 או משהו כזה, הם בכלל לא היו בענף. התחילו להגיד להם לקראת 2 שהולכת להיות מלחמה. אבל המלחמה כמלחמה, מבחינת השבוע האחרון שתיארתי לך, לא הייתה הפתעה. גם בסיור וגם האלברט וגם זה וגם פה הבהירו לנו שיש מלחמה, והמג"ד אמר את זה קטגורית ב10. כך שהיא פרצה, היא לא הייתה בשבילנו הפתעה. עכשיו גם ברמת הגולן, אם אתה שומע את גידי והקמב"ץ של קלעני, הם ב2 היו בישיבה בנפח. יעני בשביל שיאנוש יסביר להם מה לעשות. ואז בום, ואז הם קפצו לג'יפ ורצו לגדוד. אז היא לא הייתה הפתעה. ולפי התוכנית, הטנקים כולם מוכנים בשורה. ב2 אנחנו מתיישבים בחדר אוכל, כל הגדוד. ולא, כל הגדוד, זה כמה מאות אנשים, סידרו את זה. המג"ד נכנס, המ"פים יושבים ליד בצד, כל החיילים ככה מסודרים, אנחנו ב2 יושבים, כולנו, והמג"ד מתחיל את דברו, ולא עוברות איזה 5 דקות, אני לא יודע מה, התחלנו בזמן, לא 10 דקות, ושומעים אווירונים ופיצוצים. ושובל המג"ד, הוא ממשיך לדבר ואומר, וכולם מזדעזעים, והשובל אומר, זה אווירונים שלנו. אני ישבתי ליד החלון, הדרומי כאילו, כי החדר אוכל היה מזרח מערב, החדר אוכל או השקם, לא יודע מה. אני יושב ליד החלון, מסתכל החוצה ורואה מיגים. סוחוי מיגים, לא חשוב. אז אני אומר לשובל בבעלה, זה מיגים. יושב ליד החלון. ואז כל הגדוד, דרך החלונות, דרך הדלת האחת המסכנה, מכל היציאה של השקם או של המטבח, מה שזה היה, כולם רצים החוצה לטנקים. אני מזכיר לך, הטנקים היו כבר, הציוד היה עליהם וכו' וכו' וכו'. למשל, אנחנו המ"פים והזה, לא שמנו את הציוד האישי, אתה יודע, על הטנק, זאת אומרת, היה בחדר. אבל כשירדו אווירונים, רצו כולם מול הטנקים. יש אפילו הזריזים, אני לא זוכר אם אני ביניהם או לא ביניהם, הזריזים עוד הספיקו לראות איזה צרור שהם חלפו. עכשיו, כל הגדוד עמד בכאלה שורות של פלוגות, הם אפילו לא ירדו, הם פשוט המשיכו. הם הפציצו, ההפצצות ששמענו, זה ההפצצה של השדה תעופה של בירת מדה, שהיו עליו אווירוני דמה, ובדרך חזרה הם עברו מעל מפקדת החטיבה והגדוד. הם גם הפציצו את הבסיס של הג'ידי של גדוד 195, פגעו בחדר אוכל, הרגו איזה 8 איש, פצעו איזה מ"פ, אבל לא הוצאנו, הכל היה מה שנקרא, אבל הם לא עברו והצטלקו, ואז כולם רצו לטנקים, ואז ברגע שהם עברו, המג"ד עלה בקשר, נו הסוף. אנחנו עוד נכנסנו עם הטנקים לתוך המגורים בשביל לקחת את המשקפת, את הציוד האישי. היינו כל כך כאילו שעננים. החיילים כולם, הציוד, הכל היה על לעומת זאת, יש חיילים שיצאו למלחמה עם נעלי בית, עם נעלי ספורט, כי ביום כיפור יש משהו כזה. ובקושי הצלחנו לשכנע אותם בטנקים, בנסיעה, כי זה שעה ומשהו נסיעה, כמעט שעתיים, לשכנע אותם שהם יכולים להתחיל לאכול ולשתות את הדתיים. ואז התחיל מסע, אני חושב 2.5 נניח, התחיל מסע לכיוון התעלה. נסענו מערבה ועד הג'ידי, עד מחנה הג'ידי, ואז אתה פונה שמאלה, יש כביש שיוצא משם ועובר דרך חשיבה, מעבר הג'ידי, יש רמיתלה, מצפון מעבר הג'ידי, שמצד צפון יש חשיבה, ואנחנו ממשיכים מערבה, יש צומת הג'ידי המערבית. צפון דרום זה כביש הרוחב, ומזרח מערב זה התעלה וחזרה לעורף, וקדימה עוד כמה קילומטרים זה, עוד 10 או משהו קילומטרים זה מצווה, ואחר כך אתה יורד את התעלה, זה מעוזי ליטוף.
אנחנו מתחילים מדור ולמעלה אווירונים, ועשינו מה שעשו הרבה אחרים, הכנסנו את רשת, את הרדיו לקשר הפלוגתי, שהחבר'ה ידעו, כי מ-3 פחות או יותר, או משהו כזה, התחילו להגיד שמ-2 יש מלחמה, אז הכנסנו את הטרנזיסטור לרשת הקשר, שהחבר'ה ידעו שיש מלחמה, שלא עובדים עליהם, ולמעלה אווירונים, אבל אנחנו נסענו ככה, כמו שאומרים, נסענו שפי מערבה לכיוון ליטוף, מצווה ליטוף, זאת אומרת. בדרך היינו 4 פלוגות, א', ב', ג' ופלוגה ה', פלוגת חרמש, א' של ירון מרדיקס, שנהרג בלילה הראשון, ב' של עירה עפרון, שהיה איתי קמב"ץ ב-46 וקצת לפניי קיבל את פלוגה ב', מאיתן סגל שלח להיות הרעלה של אלברט, ונהרג איתו בנגמ"ש. אני החלפתי את דני הטוב, ואני ואלי לבני, שהיה מ"פ חרמש. הוא היה קודם איתי ב-79 חרמש, ועכשיו הוא עבר להיות 46 מ"פ חרמש. נפטר לפני כמה שנים. ואנחנו דוהרים, שהגענו לפנייה לאום חשיבה, פנייה צפונה שעולה לרכס של אום חשיבה, אז פלוגת החרמש, השמיטו אותה, אמרו לה, תלכו, אתם צריכים לשמור על אום חשיבה. אום חשיבה לא, אתה יודע, מלחמה, אף אחד לא חשב על משהו. והם הושמטו לשמור על אום חשיבה, ושם הם היו עד ההכנות לצליחה. עד ה-15 או עד ה-16 או משהו כזה לאוקטובר או 17, הם היו שם. וכשהתחילו ההכנות לצליחה, אני מניח שכבר חשבו שאום חשיבה פחות מאוימת. כי בעת ההיא עוד הקומנדו טסו לרסודר, והקומנדו הנחיתו הליקופטרים פה ושם ועניינים. אז היה החשש הזה. והם שמרו על אום חשיבה. יתר הפלוגות, ככה, בשיירה, על הכביש. אני חושב שהייתי פלוגה ג', הייתי הפלוגה האחרונה, א', ב', ג', דוהרים על הכביש, אחרי שובל, הגענו לצומת ה-GD המערבית, המשכנו כמה קילומטר, היה שם איזה בסיס של ארטילריה, או של זה, או של תאגה, היה שם איזה בסיס. עברנו איתו והתחלנו להתפרס. יש עוד 10 קילומטר עד ליטוף, אם לא יותר, עד התעוז, לא עד מצווה. ורק אחרי זה יש עוד איזה 8 או כמה קילומטר עד המעוז. יורדים מהרכס, התעוזים היו על רכס הדיונות לפני הירידה למרזבה הזאת של התעלה. ואז איכשהו כאילו התחילו לפרוס קצת, ופלוגות, אתה יודע, 2 לפנים, פלוגה אחת מימין, אחת משמאל, א' הייתה מימין, ב' הייתה משמאל, ואני נשארתי על הכביש מאחורה. ואני נוסע על הכביש, זה נוסעים מהר, בדיונות שם נוסעים כבר יותר לאט, ופתאום מצאתי את עצמי כאילו, את הפלוגה שלנו, כאילו בראש חץ, כאילו, באחד לפנים. ואז איזה 2 קילומטר, 2 קילומטר, 3 קילומטר, מזרחית לתעוז מצווה, זה איזה 15 קילומטר מהתעלה. פתאום אנחנו רואים מין כאלה כתמים שחורים על הרכס של מצווה, שהוא היה רכס יותר גבוה קצת. הרכס של לקראת הירידה, שעליו היה תעוזים, הייתה אליו התרוממות ממזרח, הוא היה רכס יותר גבוה, וירידה למערב, לכיוון התעלה. והרכס עליו בנו, מאחוריו, כאילו, בצד המזרחי שלו, בנו את כל התעוזים. מי שמכיר, ואני הייתי בהרבה תעוזים, כן, אני מכיר, שם בנו אותו. התחילים, מו, שלנו, לא שלנו, ואנחנו נעצרים, ומתחיל דיון, אני כאילו הכי קרוב, משני צידי הכביש, פלוגה א' פה, פלוגה ב' פה, ורק מצפון לתעוז. הכביש הלך מזרח מערב, מצפון לכביש.
והתעוז היה טיפ-טיפה מדרום לכביש. ואנחנו מתחילים לראות, כן, שלנו, לא שלנו, שלנו, לא שלנו, והיה תותחן ממש טוב, וגם שראה טוב, ובסוף אנחנו מגיעים למסקנה שזה מצרים. פה האלם, אתה אומר, היינו באלם, באלם, אנחנו נוסעים לפגוש את המצרים, והם 15 קילומטר מזרח על התעלה. והתעוז צועק הצילו. התעוז. התעוז. לא המעוז, כן. התעוז. בתעוז היה סמ"ך מ"פ של בועז, קוראים לו מנדל שקד, לא, שקד, אבל הוא מרדכי שקד, לימים היה גם מח"ט במילואים וזה, הוא מהמחזור שלנו, שוכב וצועק הצילו, כי הוא נפצע בפלוגה והחזירו אותו לתעוז, שם היה חובש וכל זה, אבל התעוז היה כמעט מחותר, אי אפשר לפנות אותו. טוב, ואז מתחיל הקרב. זאת אומרת, יצא במקרה, לא במקרה הטנק שלי, בגלל שאני הייתי בדיון עם המג"ד, לראות, לא לראות, לראות, לא לראות, אז אנחנו ירינו את הירייה הראשונה. היה שורה של BTRים ו-BMPים, הייתה שם חטיבת הנחתים 134, שהיא פשוט, כל החטיבה עברה מצפון, בדרום גם המר הקטן, מצפון לליטוף, פשוט, עכשיו, כשאנחנו ירינו עליהם שם, כבר קודם גדוד 52 ירה עליהם במרזבה הזאת של האגם, בשטח השטוח, הם גם כן השמידו שם מלא, בחור בשם אורי אגמון, שהיה ממם. שהוא היה חייל שלנו בצמ"פ, לימים היה מפקד אוגדה, בקיצור. אז זה לא ידענו, שום דבר, לא ידענו כלום. רק כשירדנו למטה ראינו. ואז התחיל קרב יריות, והתחילה כאילו הסתערות שלנו על החטיבת נחתים הזאת, על הכוח הנייד הזה, שהוא לא היה חטיבת טנקים, כי לא היו לנו טנקים, הם צלחו במים. כולם צלחו במים, את הגשרים עשו מדרום לליטוף, איפה שעברו טנקים. והתחיל כאילו ההסתערות שלנו מערבה. בעיקרה מליטוף וצפונה, מהכביש ולקראת צפונה. מה שאחר כך שובל קורא תנועה ואש, יעני, אתה יודע, טנקים, זה לא היה כוחות כל כך, ממש לא. ממש לא היה כוחות, ואנחנו מתחילים, גם מתקרבים לליטוף מצד שמאל שלנו, קרוב לכביש, וגם מתקרבים ל-BMPים ולזה, הם עוד לא הספיקו להתחפר, הם עוד היו פחות או יותר על הכלים. זה לא כמו במלחמת יום כיפור בשלב יותר מאוחר, שאלה שבאו עם זה, שמו את ה-BRDMים במחפורות, והחיר התחפר מסביב, וירה סגרים וכל הדברים האלה, זה עוד לא היה השלב הזה. ואנחנו דוחפים, ועכשיו יש אנקדוטה שהיא נודעה לי רק לפני 2 או 3. פגשתי את מנדל בלטרון, אני בא כל שנה לעצרת, לסמזר, בשם החטיבה, בשם הגדוד, בשם האוגדה, אני יודע מה. ומנדל הזה בא עם הנכד שלו, הוא אומר, אתה יודע מנדל, זה ירון רם, זה, הוא הציל אותי במלחמה. אמרתי לו, מנדל, תגיד לי מה... זה יפה, אבל אני לא זוכר דבר כזה. ואז הוא הזכיר לי. לימים ביררתי שכשאנחנו נסענו, אז הוא התקשר ברשת לשובל, למג"ד, ואמר לו, תשמע, שובל, אני פה פצוע, אני צריך שמישהו יפנה אותי. אני לא, כדור בבטן או משהו. לא חושב שהלך למות, אבל כן. ואז שובל אמר לו, זה היה ברשת הגדודית. שובל אומר לו, תשמע, אני עסוק עכשיו, היינו בדיוק באמצע הלאום. היינו באמצע הלאום על החטיבה הזאת, שהם כבר היו ממש קרובים למעוז. מצד אחד, ממש מהכביש הייתה ירידה של כמה מאות מטרים לתעוז. הייתה ירידה דרומה של כמה מאות מטרים לתעוז. והם היו גם פה וגם פה. והוא אומר לו, תשמע, אנחנו עסוקים, אין לי זמן עכשיו בשבילך. תסתדר, עוד מעט.
ולפי מה שמנדל סיפר, שאחר כך הסתבר שזה נכון, אני לא זכרתי, אז אני עליתי לקשר, אמרתי לשובל, תשמע, שובל, מנדל הוא חבר שלי, היינו באותה מחלקה בקקש, לא כאילו אפילו מחלקה אחרת או טנקים אחרים. מנדל הוא חבר שלי, אני אשלח את מחלקה 3 שלי לעזור לתעוז. יהיה בסדר, אז עוד חשבנו שאנחנו, אין לנו בעיות, אנחנו מנצחים בקלות המלחמה. טוב, אז היינו פלוגה של 10 טנקים, 2 ירדו שמאלה חסלו את כל המצרים שמסביב. ושובל אומר לי, בסדר, ואז אני, מחלקה 3, השמאלית, מ"מ בשם אריק זטורסקי, הוא יורד ווואלה שם חסל את כולם מסביב. ואנחנו בינתיים ממשיכים מערבה. ומכיוון שהתחלנו בסביבות 4:45, או 4:45, כשאנחנו מתחילים לרדת, אנחנו מגיעים למטה, אנחנו מחסלים את כל החטיבה הזאת, אני חושב. אחר כך שחזרנו למחרת בנסיגה, אז מצאנו עוד כמה כלים מוסווים שלא ראינו בירידה, כי היה חושך וזה, שהם הכניסו לכל מיני מקומות ואותם, אבל בעצם עד 6 או 6:30, שיש חושך באוקטובר, החטיבה הזאת, אנחנו משמידים אותה, אריק נשאר סביב התעוז, אנחנו מגיעים לגדות התעלה, עיר העפרון, המ"פ כאילו שהיה מצד שמאל, בכלל עקף את התעוז משמאל, בכלל לא השתתף באירוע הזה, פתאום מצא את עצמו כמעט ליד המעוז, היה שם מחנה פולני, זה, מי שמכיר את הגזרה הדרומית זה מקום ידוע. הוא מגיע לשם, אנחנו מגיעים מצפון לו, ומהרגע שאנחנו מתחילים לרדת, המעוז בקשר צועק הצילו. מהרגע הוא צועק הצילו. הצילו, עולים עליי וזה, ופה ושם, התחלצו אותי ובלה בלה בלה בלה. לא בלה, ממש. אבל על זה כבר כולם, והוציאו על זה ספר, והוציאו על זה, וזה שהקליט בקשר, ההוא מהקיבוץ, שלקח, והיה מישהו שהקליט בקשר ועשה ספר, את המעוז בגזרה המרכזית, אלה שברחו בסוף. כן, אז זה כן, אבל המעוז הזה כמו יתר המעוזים שהיו וצעקו הצילו. תבואו לחלץ אותנו, תבואו פה, תבואו שם. ביקשו אווירונים, ביקשו טנקים, כי לפי התרגולת, טנקים היו... עמדו מולכם ברשת הגדודית? כן, כן, כן. מפקד... כל הגדוד שומע. הם ידברו עם המג"ד. לפעמים גם ברשת החטיבתית, אבל בעיקר ברשת הגדודית. צריך לזכור שלמשל הרשת החטיבתית הייתה די חסומה. גם חלק מהזמן רשתות גדודיות היו חסומות ולא כך שמעו, ירדו לרשתות וכל מיני תרגולות כאלה שהן פחות חשובות, כן? פחות חשובות. ואז מה שהמג"ד עשה, הוא שלח את פלוגה א' של ירון מרדיקס לאזור המעוזים, להילחם עם המעוזים. עכשיו, בשעה הזאת, בערב, גם חושך, גם יש שם כל מיני סוללות וזה, שהכל הכינו מראש, שהכל עם מצרים כבר, או הרוב עם מצרים, והוא שלח את פלוגה א', ירון מרדיקס, שלא כל כך הכיר את השטח, כי הוא היה חדש, הוא בא מבית ספר לשריון, הוא אפילו לא בא מגדוד אחר, אבל היו לו מת"קים ותיקים, שהם היו פלוגה מבצעית, שהכירו, כן? מת"קים, סמ"ך מ"פ, שהכירו את השטח. אז הוא שולח את פלוגה ג' להגן על המעוז. היו 2 מעוזים, היה ליטוף א' וליטוף ב', אבל ליטוף ב' הוא פונה, הרי לקראת המלחמה, הרי סגרו בערך חצי מהמעוזים, איפה שהיו 3 השאירו 1, איפה שהיו 2 השאירו 1, ככה, וריכזו, ובמעוזים הסגורים, באחד מהם שמו תצפית יומית, שבערב היו אומרים, באים ביום, בערב היו חוזרים למעוז, עם איזה קומנדקר או ממש כזה. והוא שולח אותו להגן על המעוזים, פלוגה א', ואז הייתה שמועה שיש עוד צליחה אמפיבית באגם המר, שזה מצפון לנו. איפה שהם צלחו, קצת יותר צפונה. והוא שלח, היה מעוז בוצר על גדות האגם המר, בודד, הוא שלח לשם מחלקת טנקים שתשמור עליו.
שהם היו שם כמה ימים, בסוף העמיסו את כל ה-28 חבר'ה על הטנקים והתחפפו. בלי נפגעים כמו שצריך. כולם, כל המחלקה הזאת, ועזבו את בוצר. אחרי איזה יומיים שלושה, לא באותו היום. שסוף כל סוף הבינו שזה מה שצריך לעשות, כי ליטוף לא נתנו. והוא שולח מחקר לפה, פלוגה לשם, וברגע שהוא שמע שיש בין בוצר לבינינו, לבין המחנה הפולני, או הכביש הזה שיורד וצפונה עוד שיחה, אנחנו, שובל לוקח שתי פלוגות, את ב' וג', הוא לוקח, אנחנו נוסעים צפונה, הוא לוקח אותנו לפגוש את פני הרעה, ואנחנו נוספים צפונה, חושך מצרים, די שקט, האש מאחורינו, מאזור ליטוף, ארטילריה פה, שם מדי פעם, אבל אנחנו עושים צפונה בשקט, אין לנו אויב, אין לנו כלום, אף אחד לא מפריע, נוסעים, ואז הקשר של המגד מתקלקל, כל החשמל, וגם מגיעה הוראה חברים, אין שם שום דבר, תחזרו חזרה. ואז הקשר של המגד מתקלקל, המגד עושה, הוא לוקח טנק מאחד המממים של הפלוגה שלנו, של ממם 2, הממם מה הוא עושה? לוקח טנק מאחד המט"קים, 2 ב', ונשאר בסוף הפלוגה, נשאר טנק שבלי חשמל, זאת אומרת, לא רואים, לא שומעים בפנים, וגם הקשר הולך ונחלש. ובאופן כללי, אני אומר שייסע אחרינו, ולאט לאט הקשר שלו נעלם. ופשוט אנחנו מתחילים לחזור, ובפלוגה שלנו, בשיירה, יש בסוף טנק אחד, שזה די טעות שזה בסוף, או לא טעות, או שהוא לא היה בסוף, בדיעבד, לא הצלחתי לתחקר את הממם, אבל טנק אחד שלא שומע, לא רואה, לא כלום. מכוונים בצעקות, מכוונים עם זה, פעם היו מכוונים עם האנטנה, מכוונים עם כל מיני צורות לכוון טנק. נוסעים. עכשיו יש ויכוח, אם אני אמרתי לו שכשהוא יגיע לכביש, שהולך מזרח-מערב, יפנה שמאלה וייסע הביתה, כן או לא, אני לא זוכר, יש כאלה שאומרים שכן אמרתי, אני לא זוכר, בכל אופן. באחריותי נוסע מאחור הטנק שלא שומע. אני יודע את זה, ולא הייתי מספיק בלהט הבלגנים, וזה כנראה לא הייתי מספיק ער לזה שעברנו את הכביש, והייתי צריך להגיד לו, יאללה, או להגיד שמישהו יגיד לו שייסע הביתה. בכל אופן הוא נוסע אחרינו, כשאנחנו נוסעים אחורה, המצב במעוז זה, אז שובל שולח גם את פלוגה ב' של עירה לתוך המעוזים, כי הפלוגה של מרדיקס מאוד מסתבכת, והוא קצת עונה בקשר, לא עונה בקשר, קצת זה. שולח גם את פלוגה ב' לשם, ואנחנו עם המגד עולים לרכס הכי קרוב, שהוא מזרחית לכביש התעלה, לא כביש הרוחב, כאילו בעמדות על אזור המעוז. מרחק של 1.5 קילומטר או משהו כזה. נעמדים שם בעמדות, שם בפנים מתחולל הקרב סביב המעוז, שהוא נזכיר אותו אחר כך, ואנחנו עומדים בחוץ, ויש מדי פעם הטרדות, מדרום לנו, כבר המצרים הצליחו לצלוח, ומדי פעם יורים פצצת תאורה, ולאורה יורים סגרים עלינו, אנחנו עומדים בשורה כזאת, ואחר כך גם עירה בקיצור, עירה מצטרף לשורה הזאת, ואנחנו עומדים שם, ואז בסביבות 12 בלילה, מגיע חייל ממזרח, מגיע אלינו בריצה, חייל, וכמובן יורים עליו, אבל לא פוגעים בו, והוא עולה על הטנק של עירה, ואומר, אני הנהג מהטנק החסר, טנק של ניסנר, 2 ב', אנחנו נפגענו,
שמישהו יבוא לחלץ אותנו. אז העיר אומר לו, אתה רואה, שם הטנק של ירון? זה אתה שייך לפלוגה של ירון? ובצדק. לך לירון, יסדר לך טנק וזה. הוא מגיע אליי, היסטרי. במקרה הוא בין העדה ההודית, אז הוא כזה כהה, אז אתה יודע, שהוא בא בריצה, אז כולם חשבו מצרי, אתה יודע, כמה שרואים בחושך הזה, היה תחילת ירח, אתה יודע. יראו, לא חשוב, הוא בא אלינו, אני כבר לא יריתי עליו, אבל הקודמים יראו עליו. הסיפור הוא שהוא פשוט שמע את הרעש של המגחים, יש רעש מיוחד למנוע, ככה הוא ידע לאן לרוץ. איזה 800, איזה כאילו, בתוך הדיונות, ויש לו ספר סיפור נהדר. והוא מגיע לטנק שלי, הבנתי, הטנק של הרס"פ, אני אומר לו, תעלה לטנק של הרס"פ, תעלה לשם, שהוא היה מתק ותיק, הוא היה מתק בפלוגה א' המיתולוגית עוד קודם, והכיר את הקו, בקיצור, אפשר לסמוך עליו, תעלה לטנק של אריק, מי שצריך תעביר לטנק אחר, אם יש שם זה, תעביר לטנק אחר. הוא באמת העביר מישהו לטנק אחר שככה איבד את חייו, העביר למישהו לטנק אחר, והם מסתובבים, הוא אומר, אני מסביר לו, תיסע, נחמיה יסביר לך בדיוק לאן להגיע, זה גם לא היה רחוק, פחות או יותר, תיקחו את האנשים הביתה. הביתה זה לתעוז, למצווה, איפה שהיה התאגד וכל הדברים האלה. אז אוקיי, טוב, רות סוף, אתה מכיר את זה, כמוני. מסתובבים, אנחנו עמדנו עם הפנים מערבה בכלל. מסתובב, שלום, ונוסע. נוסע לא עוברות כמה דקות, ואריק יעקובוביץ' המתק בזעקות אימה. נפצעתי, יורים עליי, פפה. אז אני אמרתי לו, תשמע, בסדר. תעבור, סע לתאגד, תעבור עם נחמיה בזה, ותיקח ותיסעו לתאגד. עוד לא ראיתי בעיני רוחי שכל האזור מאחרינו מלא אויב וסיפורים. בסדר, ירו, נתקלת, לא, כן, לא שם. שכחתי לספר שכל הסיפור התחיל שהטנק הזה בלי הקשר פשוט נפל בדיונה ונתקע. ואז הנהג נחמיה וחטף פגיעה, הוא טוען 2 הרוגים, המתק פצוע, השכבתי אותו לדעת, ואז הוא רץ אלינו. לכן אמרתי לו, תעבור, תיקח את ניסן, את הפצוע, את ההרוגים, ותיסע. וזהו, ואז הוא אומר לי, בסדר, אבל הוא לא עמד בזה. אני גם די מבין אותו, היה די בלחץ, או שהוא לא מצא את הטנק, או שהוא פשוט נסע לתאגד, אומר לי, ירון, אני נוסע לתאגד, ונסע לתאגד. ואז המשימה לחלץ את ניסן, את 3 אנשי הצוות שבעינה עומדת, ניסן עוז פצוע, אחרים, הוא אמר בחושך, הוא לא כך רע, הוא היה נהג, הוא היה צריך לעלות למעלה, להסתכל לתוך הצריח. קיצור, הוא היה נדמה לו שהם מתים, אבל אז אתה יודע, אנחנו עוד לא פלוגה נלחמה. יצאנו 9 טנקים, 10, 2 השארתי במצווה, 8, 1 הלך לאיבוד, 7, 1 נסע לתאגד ולא חזר, 6, נכון? יפה. ואז אני אומר לסמ"פ שלי, היו 2 סמ"פים, זה שהיה התחלף, הוא חזר להילחם, קראנו לו משנה זקן, ציקי ברוידי, היה איתי בצוות בצמ"פ ובקק"ש, בקיצור, חבר, הייתי אצל ההורים שלו, היה בקיצור סיפורי חברות שמי התחילה מהטירונות. והוא היה צריך להשתחרר, הוא נסע הביתה, הוא חזר למלחמה. אחרי המסדר החלפה שהחליפו אותו, הוא נסע הביתה, חזר למלחמה, הצטרף, אמר אני פה, קיבל טנק, אמנם רק עם 3 אנשי צוות, אבל קיבל טנק, הצטרף למלחמה, קראנו לו משנה זקן. יעני המשנה האחד
בני היה המשנה הרגיל, והוא היה משנה זקן. אז אני אומר, משנה זקן, תיקח את מ"מ אחד. הסברתי להם לנסוע, כי הבנתי פחות או יותר מנחמיה. סעו ותחלצו אותם, תחזרו. אז הם מסתובבים, וכאן משנה, הישר סוף, אתה שומע את המנועים, ונוסעים, נוסעים מזרחה בכלל. זאת אומרת, אנחנו נוסעים מזרחה. ונוסעים, ואיך כבור כמובן קורא להם, נעלמים בקשר, שניהם, אינם בקשר. ואני ממשיך לקרוא גם לאלה וגם לזה, קורה שום דבר, אף אחד לא עונה. לא המתק שהשכיבו אותו בחוץ, ניסן העוז הראשון, שנפל לדיונה, ולא ציקי ברוידה, ולא בוגלר, שהיה מ"מ, אף אחד לא עונה, כלום, דממה. ואני כמה, עם הפלוגה שלי נשארה איזה 2 טנקים, עושה לפי החשבון או 3, זה מה שיש לי. כל היתר 2 מתפקדים נמצאים בקיבינימט, בת העוז, שזה 8 קילומטר, אתה יודע כמה? כל היתר, עוד אחד בת העוז עם הפצוע, וכל היתר אי שם. זהו, ואז באיזשהו שלב, איפה שהיינו, התחיל להיות לא נעים. בעמדות האלה. התחילו לראות סגרים מדרום, ופה וזה, ופה ושם. ושובל החליט שאנחנו נעים צפון מזרחה, לאזור צומת הצירים שיורד מהתעוז, בפלטה שם מחכים לבוא הבוקר, שם זה מסוכן. מחכים שם בעמדות, גם פלוגה ב', גם הפלוגה שאני הייתי המ"פ שלה, גם פלוגה ב' של לירה, והם מחכים שם. פלוגה א', גם היא פחות או יותר, מרדיקס נעלם, אירה הלך לעזור לו, וגם כן באיזשהו שלב חטף נפגעים, וחזרו ויצאו, ואז אנחנו מתרכזים שם. במשך הלילה הטנקים של אירה הגיעו למעוז, נכנסו למעוז, ביקשו אישור לחלץ את אנשי המעוז, חלק אפילו הספיקו לעלות, היה שם איזה זחלם, אמרו להם להוריד אותם, זה היה טרגדיה נוראית, הורידו אותם, יצאו עם חלק מהפצועים. בקיצור, זה סיפור כמו כל הסיפורים של טנקיסטים שהגיעו לתוך המעוזים בכל הגזרות, ואמרו להם, תשאירו אותם פה ויהיה בסדר. שנים הם כעסו עלינו, רק במפגש כעבור איזה 25 שנה, החבר'ה מליטוף הבינו שלגדוד שלנו יהיה איזה 20 ומשהו הרוגים רק בשביל להתבחבש סביבם. לא, שלא כאילו נטשנו אותם למעלה מ-20 הרוגים רק בשביל, זה כמעט כל הרוגי הגדוד, זה בשבילם. לא, זה לא יצא מזה כלום. ואז אנחנו עומדים שם בחוץ, בחלק מאוד, מ"פ א' חסר, עוד כל מיני חסרים, מ"פ ב' ומ"פ ג' ואנוכי, אנחנו נמצאים שם בחוץ. ואז ככה לקראת שחר, קצת קודם, התותחן מהטנק של הסמ"ך מ"פ של ציקי ברוידה, יאיר פלט שמו, הוא פתאום עולה לקשר. לא, סליחה, בחושך עוד, קצת לפניו עולה הרס"פ של הפלוגה, הרס"פ הקודם, שהוא גם כן היה בחופשת שחרור, הוא היה נהג בטנק, הוא עולה לקשר, הוא אומר כך וכך וכך וכך, נפגענו, אני לא רואה, כי אני נפגעתי בעיניים, הוא עלה מיטה נהג למעלה לדבר, ופה ושם, ותבואו להציל אותי וזה, ואחרי כל מה שעשיתי בשכם הייתי הרס"פ וזה, ופה האמת היא שלא כך הכרתי אותו, כי כשאני באתי, הוא יצא לחופשת שחרור. אבל לא חשוב, הוא היה, ואריק יעקבוי, זה שנסע, היה הרס"פ במקומו. וממש בבכי, תבואו לחלץ אותנו וזה, ופה ושם, מאיר פייברגר, שמו, ואני שואל אותו, איפה אתה? למה אתה? איך אתה? לאן ניסע? אנחנו לא יודעים לאן הם נעלמו שני הטנקים של הסמ"ך מ"פ ושל מ"מ א', לא יודע. אוקיי, ואז הוא כנראה נפגע ויורד מהקשר.
זאת אומרת, אחרי כל התחינות בקשר והבכי שיבואו לחלץ אותו, הוא נפגע, ואו שהוא נפל מהצריח, כי הוא עמד בחוץ ודיבר מהערכה של המפקד. הוא סיפר שהמפקד נהרג, או הוא חושב, כי נפל בצריח, אתה לא יודע בחושך, והוא כנראה נפל מהטנק או זה, והקשר דמם עוד פעם. ואז עוברת עוד איזה, מתחיל להיות יותר קרוב לשחר, ואז פתאום התותחן יאיר פלט מהטנק עולה לקשר הפלוגתי. אני יאיר, אני פה, אני שם, אני נמצא לבא, זה נהרג, זה פה, זה שם, ואני רוצה, תבואו לחלץ אותי. אז אני אומר לו, תשמע יאיר, בסדר? אתה יכול להגיד לי איפה אתה נמצא? בערך? עכשיו, תותחן לא יודע מה החיים שלו, הוא לא יודע כלום. לא, ופה ושם, ויורים עליי וזה. ואז הבריק לי, דבר די טריוויאלי. אמרתי לו, תשמע, תירה פגז, ונראה איפה אתה, כי רואים, אתה יודע, מישהו יורה פגז בדיונות שם, יש לך אבק שנשאר שעות. אתה רואה בדיוק איפה הוא נמצא. ואנחנו כולנו עומדים איזה 3 קילומטר דרומה משם, בפלטה, לפני תחילת הדיונות. ובאמת, יש מישהו שטוען ששמע שהוא אומר לטען קשר, סלם, תטען. ואז ההנחה היא ששניהם היו חיים בשלב הזה, תטען. ובאמת, כעבור לא הרבה, אף פגז. והוא אף דרום מערבה לנו, מקצת אזור איפה שעמדנו בלילה. מזרחה מאיפה שעמדנו בלילה, אנחנו עמדנו עם פנים מערבה, בדיוק איפה כאילו בין איפה שעמדנו לבין איפה שהם נסעו לחלץ, שהם נסעו הרי מזרחה. אוקיי? ואז ראינו איפה הוא, ואז הסמ"פ השני ועוד טנק, אמרתי להם, טוב, עכשיו אתם תעשו עיקוף ככה מסביב לדיונה הגדולה הזאת, זאת הדיונה שניסינו, תעשו עיקוף ככה, עיקוף שמאלי, ותתייצבו מול הדיונה איפה שראיתם את האבק, עולים, מגיעים לטנק של ציקי, איפה שפלט, לוקחים אותו והם חוזרים. הם נוסעים, התגלו, הם עברו את קצה הדיונה, הם כאילו התגלו למצרים שהיו שם כבר באזור, בום! חוטפים איזה טיל, כנראה בתקרת צריח, ובני מאוד נפצע לכאורה קשה בראש אתה מקבל אפילו חתך, יש לך דם כאילו, שחטו אותך, כן? מלא דם, בום, מקבל בראש, הטנק ליד, הם משאירים את הטנק, לוקחים את כל האנשים, לא יודע, כנראה גם הטנק קצת התקלקל, לוקחים את הטנק, משאירים, הוא היה שלם, אבל כנראה לא זה, מעלים את כל האנשים על הטנק השני, למצווה. הוא חזר כעבור איזה חודש ומשהו, חזר להיות סמ"פ, או ממש כזה. ואז כאילו, ואז ממשיכה השיחה ביני לפלט, באיזשהו שלב אני מתייעץ עם המג"ד, והייתה הוראה, מי שקורא על מלחמת יום כיפור, שדן שומרון נתן קצת קודם, שנגמרו ניסיונות החילוץ. הוא בעיקר התכוון לניסיונות החילוץ של המעוז. ואז אני אומר לשובל, ככה וככה וככה וככה, אז הוא אומר לי, תשמע, אין יותר חילוצים. כי את כל החילוצים הקודמים דיווחתי לו. פה אחד, ואחר כך עוד 2, ואחר כך עוד... קיצור, אין יותר חילוצים, ובאמת הפלוגה אז נשארה שם בשטח למטה, 3 או 4 היו בתעוז, ולמטה נשארו שני טנקים לפלוגה. אבל למעלה עוד היו זוטורסקי עם 2 שלו, ושל אריק, ושל זה שפינה את בני, אבל למטה לא, אתה יודע, הגדוד למטה היה איזה 8 טנקים. אלה של פליטים של עירה ושל זה. יש סיפור שהסמ"פ מפקדה הגיע ושאל אותו,
בבוקר רצה להביא כבר ציוד, אוכל, זה וזה, שאלתו, שובל, איפה הגדוד? אז שובל אומר לו, זה הגדוד. איזה 8 טנקים אני חושב היינו שם. ואז מסתיים החילוץ, אני מדבר עם פלט, אני אומר לו שאנחנו לא נבוא לחלץ אותו. אני לא התווכחתי קצת עם שובל, שמה, אתה לא יכול להשאיר ככה סתם אנשים. זה לא רק הוא, זה עוד כמה, ההנחה הייתה שזה גם, זה 2 הצוותים ועוד כמעט 3 צוותים שהם כולם באותו אזור, זאת הייתה ההנחה. ובאמת, היה איזה דין ודברים קצר, והעניין נסגר, ואז אמרתי לפלט, שמה, לא נבוא לחלץ אותך, ופה ושם, ואז הוא אומר, יורים עליי, ואמר איזה מילה ביידיש, וזה הסוף שלי, ותמסר, לא יודע מה, לא זוכר בדיוק, יש כאלה זוכרים יותר טוב, כי הם הקשיבו מרחוק, אז הם לא היו בלב הזה, ואמרתי לו שיעשה את עצמו מת על רצפת צריח, אולי זה יעזור, אתה יודע, זה מין... וזהו, בזה זה נגמר, וכמעט נגמרה היממה הראשונה שהיא האירוע הכי מכריע, הכי משפיע, הכי זה במלחמה שלנו לפחות. היממה הראשונה, הוא היה... עכשיו לסיום היום הזה, אחרי הצהריים, ב2 או משהו כזה, דן שומרון הכין תוכנית שהגדוד שלנו יגלוש מהדיונה של מצווה, הדיונה הגדולה, יגלוש עד אזור המעוז, נעמד בעמדות האלה שעמדנו בלילה, אנחנו נירה לשני הצדים של הפתח של המעוז, הם יצאו מהשער, ירוצו מזרחה, ואנחנו נקבל את פניהם. ניסיון חילוץ, שהגה אותו דן שומרון וכו' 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 וכו'. ואז אנחנו הגענו לשם, נעמדנו בעמדות, התחיל דין ודברים, ונדמה לי שהמפקד המעוז, הוא כבר לא היה הקשר שניהל את הכל, אמרו לו תצאו ותראו, אז ותצאו, תראו, תרוצו, ואנחנו נקבל את פניכם. מישהו אמר לו, תשמע, איך אנחנו נרוץ? אנחנו כבר 24 שעות לא ישנים, לא בלה בלה בלה, נדמה לי איזשהו דברים, אתם רוצים לחיות, תרוצו, אני יודע מה. לא היה הרבה מה להגיד, מה הוא יגיד? אני לא, יכול להיות שזה לא היה כל כך, אבל, ואז באמת פתחנו באש, פח, לא יצא שום דבר, הם רק פתחו את השער, בום, ירו עליהם, כמה נהרגו, חזרו חזרה ונפלו בשבי. הניסיון הזה כושל הזה נגמר, ואז התחלנו בתנועה, יעני בנסיגה לאחור, תנועה לאחור לכיוון הקו של התעוזים. כאילו לקו מה שנקרא, אחר כך קו הבלימה, שלקח שבוע ומשהו. ואז התחלנו, בפלוגה שלי הצטרף איזה קצין מבית ספר לשריון, שהטנק שלו הייתה לו תקלה במנוע ופה ושם, והוא בלילה נתקע על גדות התעלה, הצליח לחלץ אותו, כי הוא באמת היה במדור נטר, באמת שלט בחומר, מקצוען, מה שאמרתי לך. בהתקפה, אחרי הצהריים הצטרף אליי, הוא הצטרף, ירדנו עד העמדות, בדרך חזרה, דומם לו המנוע, לא הצליח להניע, פשוט גררנו אותו משם למצווה. והאקורד סיום של היממה הראשונה הזאת של המלחמה, שהתחילה מבחינת קרבות בסביבות 4-5 אחרי הצהריים, והסתיימה למחרת בסביבות 5 הצהריים, שאנחנו גוררים אותו, שיירה, כל הפלוגה גוררת אותו, טנק גורר את הטנק של אבי שמולביץ', טנק אחד ב', גורר אותו, ומגיעים 2 פנטומים, בום, זורקים 2 פצצות של איזה, לימים איזה 340 קילו, זה משהו גדול, זה מפה עד סוף השולחן, לבנות, אחת מתפוצצת, ענן, עשן, נוראי, לא רואים כלום, ושמתחיל פתאום המתק הגורר בצעקות, היסטרי לחלוטין, נעלם לי טנק, נעלם לי הטנק, הטנק שמאחוריו נעלם לו, אין טנק. ושהוא קצת התאושש והתפזר האבק, הסתבר שהטנק של אבי שמולביץ' פשוט התפרק לשניים והתהפך, זאת אומרת, הטובה, והוא קשור בכבלים, הטובה עפה ככה, קשורה בכבלים הפוכה, והצריח, עף ככה,
תקרת צריח, זאת אומרת, המכסה צריח על הרצפה, וככה, וליד פצצה אחת. ואז אני אומר לו, טוב, תפנה את הפצועים, תתנתק, תבוא, ואז הוא כעבור כמה זמן, אני קצת מתקרב, כעבור כמה זמן הוא אומר, זהו, יש סיפור שלם, איך הם הצליחו לנתק את הכבלים של טנק הפוך, שזה נמתח נורא, ובקיצור, הצליחו בסוף, ונסעו, אז אני אומר לו, טוב, כאן זה, לקחתי 2 פצועים, הוא אומר לי. לימים אחד נפטר. לקחתי 2 פצועים. הוא אומר לי, לקחתי 2 פצועים, אני אומר לו, מה לקחת 2 פצועים? בטנק יש 4. לקחתי 2 פצועים ונסעתי. הוא באמת, אין לי שום דבר רע עליו. מתק טוב שאתה יודע, דבר כזה קורה לך? אני לא יודע אם אני בכלל הייתי בתפקד. זה טראומה, רק הבום, וכל הטנק שלו התכסה אבק, הייתי צריך לראות את הטנק שלו, כולו אבק ואבנים ואפר לכל המקומות, והאנשים והציוד, ופתאום אין לך טנק מאחורה. ועוד פצצה שלו התפוצצה ליד, ואתה צריך שם להסתובב. קיצור, הוא לקח 2, לימים אחד מהם נפטר, שהוא לא היה חייל אורגני בפלוגה, למרות שהוא ברשימת חללי הפלוגה, אבל הוא היה מבית ספר לשריון. ואז אני, כן, הייתה ברירה, אז אני חזרתי כמה מאות מטרים, חזרתי בשביל להביא עוד 2. חזרתי עם עוד איזה טנק, אני חושב שהיה לידי, להביא עוד איזה 2. ואז הגעתי ליד הטנק, הורדתי הסתובבתי מסביב לטנק, לראות מי נגד מי, כן? השארתי את התותחי, כמו שאומרים לי, מי נגד מי. ואני רואה את הפצצה הזאת שלא התפוצצה, את הטנק ההפוך, ורואה את המפקד, 1.90 מטר, אבי שוכב ככה מחוץ בין רצפת צריח לתקרת צריח, ככה הפוך, חצי הפוך. ככה, היה פצוע די קשה הוא היה. אז קראתי לתותחן שלי שהיה גם כן בריון גדול. לימים עורך דין גדול ומח"ט בשריון, גלעד שר. אני אומר לו, גילי, תביא תלום. היינו צריכים לקופף את הכיסא, את הדום, את הזה, כי הוא היה מחוץ ביניהם. לקופף והוצאנו אותו. כל הזמן, הדבר היחיד שהטריד אותו זה האקדח שלו שהיה לו בצ'ימידן. לקחנו את הצ'ימידן, לקחנו את הכובעי קשר, את הנשק שנשאר שם והתפנינו. כמובן נשאר עוד אחד, הסיפור הוא שהנהג היה הפוך עם הראש למטה, קם בלילה, זיהה, פתח את פתח הצלה, הורים את הרגליים, הוריד אותו, יצא דרך הפתח הצלה, לקח ג'ריקן, הלך לכוחותינו, עם שחר לקראת בוקר הגיע, ירו עליו, לא פגעו בו והגיע לכוחותינו. זה היה היום הראשון, שהוא בעצם, אפשר היה להגיד שהוא התמצית של הלחימה של גדוד 46. למרות שאחר כך היו עוד 2 אירועים, עוד אירוע מאוד מוצלח לכל הגדוד, ועוד אירועים מוצלחים, ניגע בהם, אבל זה היה התמצית, הכישלון הנורא הזה של היום הראשון. הכישלון ומה? לחלץ הכישלון, חשבנו שאנחנו לא יודע איפה נהיה, ונסוגונו, השארנו מאות, לא, הגדוד השאיר עשרות אנשים, שאנחנו לא יודעים אם חיים, מתים, שבויים, מאחור, בלי 10 אנשים, איזה 8-10 טנקים. זה הכישלון. ואנחנו אחורה וזהו. לא נחזור אליהם. חזרנו רק בחיפושי הנעדרים, בפברואר 74. חזרנו לשם. זהו, אז זה היום הראשון, ואז היינו שם עוד איזה יומיים, ואז מבחינתנו התחיל שלב הבלימה, חטיבה 164 של ברעם הגיעה לציר הג'ידי, עם הגדודים שלה, ואנחנו התפנינו בערב לגזרה המרכזית, לציר עמית, למרכז הגזרה הדרומית. שם היו 3 הגדודים,
מדרום הביאו את הפלוגה, אחר כך הביאו את גדוד 202, שיש שם, אבל שם עמדנו, ושם היה שלב הבלימה, קדימה, אחורה, קדימה, אחורה. הדבר הכי משמעותי שם היה איזה ויכוח עם המח"ט, אם לעזוב את רכס קרא תמורה או לא. רכס שולט שהיינו עליו, ושקיבלתי איזה רסיס בראש, ושזה לא היה משהו רציני. הכובע VRC, מזל שזה היה VRC ולא כמו החדשים, כי הוא הגן לי פה על הרסיס הגיע הנה, אבל הוא נעצר בכובע, אז הוא רק עשה חתך עמוק, ולא הוריד לי את הצוואר או את הראש, אני יודע. ועד סוף המלחמה הייתי עם תחבושת, אז כאילו, זה הדבר המשמעותי. זה רגע, נחזור רגע, בסוף אותו לילה ראשון נוראי. היינו במצווה. כן, המג"ד עושה משהו עם האנשים, מדבר איתם. לא זוכר, רק אספנו לראות מי נתמם, לא זוכר איזה שיחת מוטיבציה או משהו. דרך אגב... אין איזה דין וחשבון. אני רוצה להגיד לך, ואני גם בהרצאות שלי אומר, אף רגע, גם לא ביום ראשון בערב, או שני, לא הרגשנו שאנחנו מפסידים את המלחמה. זה כשמרצים על יום כיפור, כולם אומרים, דיין אמר, חורבן בית שלישי, כולם מכירים. אנחנו אף שנייה, אני מדבר על עירה והמ"פים, אני לא יודע, אני לא יכול לדבר בשם המג"ד, והקמב"ץ נהרג, אבל אף רגע לא הרגש. נהרג אחר כך? לא, לא, לא. הקמב"ץ נהרג. אז למה אתה לא אומר, אני לא יכול לדבר בשם המג"ד? כי לא דיברתי איתו על זה. אבל עם עירה דיברתי, המ"פ השני. אף רגע לא הרגשנו שאנחנו מפסידים את המלחמה. זאת אומרת, היה תחושת כישלון נוראית. הייתה תחושה נוראית. אבל שאלת איך יצאנו מהקורסי מפקדים? וסיפרתי לך מה אמרתי בסיום, בטקס ש50 שנה של מה שאמרתי, איך היינו בסיום קק"ש, הרגשנו שאנחנו חטפנו מכה, תמיד אני אומר, כמו משחק כדורסל, אתה במחצית 30 הפרש לרעתך, ומכבי תל אביב הייתה מנצחת המון שנים. אתה פועל רמת גן, 20 הפרש במחצית, בסוף ניצחו. זאת אומרת, אף רגע לא הרגשנו שהפסדנו את המלחמה הזאת. אני מדבר עכשיו בשמי ובשם עירה, כי אני לא יכול לדבר, לא אמרתי לך. אחרים לא דיברתי איתם על זה. אבל אני חושב שגם חלק מהמ"מים שאני מכיר מהפלוגה שאני הייתי בה. כן, אני לא זוכר אבל שיחות מוטיבציה או משהו של המג"ד. בספר, אני גם לא זוכר אפילו שיחה כזאת לפני הצליחה שצלחנו. או אחרי הקרב בוואדי מבוק, שתכף הרגיש שהוא היה הצלחה מסחררת. זהו, אחר כך הלכנו לבלימה, עשינו הלוך, חזור, וכאילו הבלימה, גם בצהל, פחות או יותר, שלב הבלימה, הסתיים ב-14 לחודש. שהמצרים עשו את ההתקפה שלהם, לאורך כל הגזרה, מצפון ועד דרום, וצהל פשוט חיסל את כל מי שהתקרב. ההיסטוריונים אומרים 250 טנקים מצריים מול 10 ישראלים, לא משנה, בקיצור, בזה בעצם נסתיימה הבלימה, כי זה נתן את האות שמתחילים בצליחה, באמת ב-15 בלילה. עכשיו, בקרב ואדי מבוק, אנחנו היינו בגזרה באמצע, ואדי מבוק הוא איזה 8 קילומטר דרומית לציר המיתלה, לציר שהולך מזרח-מערב, או צומת המיתלה המערבית, והמצרים התחילו להתקדם, ואף אחד לא שם לב ולא ראה ולא פה, ואני ככה ב7:30, 7 ומשהו, פתאום אנחנו היינו ביום התארגנות כזאת מאחורה. היינו הכי קרוב לכביש, לנסוע דרומה, הגדוד שלנו, כי כל יום גדוד אחד היה נשאר מאחורה, 2 היו הולכים לחזית, בבלימה. ואנחנו, ופתאום המג"ד צועק לי, סע מהר. מה סע? למה סע? המ"פ השני בכלל היה במקלחת, אז אני פשוט, הפלוגה שלנו פשוט הצליחה לצאת ראשונה. וככה, בגלל המזל, במרכאות המזל הזה, היא זכתה בתהילה הגדולה, אבל כי פשוט סע ויאללה. ואנחנו עולים מהר, מתחילים לנסוע, 8 טנקים, נוסעים דרומה בפול גז, סע מהר, המצרים באים, המצרים עוד מעט בכביש. מה המצרים עוד מעט בכביש? נוסע דרומה, אני רואה מחצי ימין, ככה מדרום מזרח, ענן אבק,
ענקית, חטיבה שלמה מצרית, נוסעת בוואדי, ואדי שנקרא ואדי מבוק. לימים, ספרים וויכוחים ובבבבבבב. והיא נוסעת והולכת לכיוון ציר הרוחב, תכננה כאילו לקחת שמה שמאלה, ולהגיע כאילו למתלמי, לעקוף את אלה שעמדו מולה, שני הגדודים שעמדו מולה בציר. והיא נוסעת ואיחרו כנראה בזיהוי שלה, למרות שבאיזשהו שלב התצפיות דיווחו של החטיבה. תשאל, ואני נוסע 8 טנקים פול גז על הכביש, ואחר כך על הדרך ליד, כי זה היה בצד הדרך, פול גז, הם נוסעים ככה, מזרח מערב, אני נוסע צפון דרום, ובמזל, אני חושב, אני הגעתי, 10 דקות. 10 דקות הגעתי לפניהם למפגש הזה. אולי אפילו פחות. עשיתי איזו החלטה שהיא לא כל כך מקצועית, ומול הקנים שלהם העברתי איזו מחלקה לצד השני, בשביל אני אמרתי לך שהרגשנו מקצוענים, אני יהיה כוח שידפוק אותם, כאילו כוח, איך זה נקרא? כוח בולם, אני שבדיוק בחזית יעצור אותם, ויהיה כוח מלמעלה, כוח בולם, שכאילו כמו שלמדנו בקורס מ"פים. כמו שלמדנו בקורס מ"פים ובקק"ש ובבה"ד 1, אני יודע. והמחלקה שאנחנו באנו מהצד הצפוני של הוואדי, המחלקה הייתה צריכה לרדת לוואדי, והם נסעו ככה, כמעט מול הקנים שלהם, ולהסתובב, והייתה שם איזו גבעונת קטנה בגדה דרומית של הוואדי, ולתפוס ולהתחיל לראות. ואז יהיה שמחה וששון. במקביל היה שם איזה גדוד חרמש מילואים עם תותחי 20 מילימטר, וזה שפרס את הכוחות, והם היו בטוחים שהם הולכים למות, כן. בדיעבד. אני הכל שומע זה, והמג"ד שלהם אמר, תלחמו וזה, ופה ושם. שלח את הפלוגות עם תותחי 20 מילימטר ועם המרגמות. הם ראו מה שנקרא את סופם, ואז אחד חבר היה מ"פ בגדוד הזה, שאז פתאום הם שומעים את הפלוגה, את הכוח האדיר הזה, 8 טנקים ששומעים שהם נוסעים, יש מין רעש כזה, וגם האדמה רועדת, הם ממש עמדו לידינו. אני לא ראיתי אותם, לא ראיתי אותם, אבל עמדו לידינו. ולימים קצין האג"ם של האוגדה, גדעון עבודור, טוען שהוא דיבר איתי, והוא נתן פקודות בקשר, שאני אתאם עם גדוד הצנחנים. אז כשהוא דיבר איתי, אז באיזשהו שלב אני סגרתי את הקשר שלו. ימים היינו מדברים על זה, אם זה בסדר, כי זה אסור. כי אתה יודע, מ"פ נוסע למלחמה, אם הוא צריך גם לדבר עם המג"ד ועם קצין האג"ם של האוגדה, הוא גמור. איך הוא הנה אלה של 8 טנקים מול, לא יודע, 40 או לא יודע כמה, איך? לא יכול, זה לא מציאותי. אז אני פשוט סגרתי את הרשת הגדודית, כי הוא קרא לי ברשת הגדודית. סגרתי, ורק כשנגמר שלב האש הראשון, אז פתחתי חזרה. בקיצור, שולח את המחלקה הזאת, אנחנו עוברים דרך הגדוד מילואים הזה, שאני לא ראיתי אף אחד מהם, אני מודה. לא ידעתי שהם שם, זה רק מראה על צה"ל המתוחכם אחרי ההפתעה. אף אחד לא גילה לי שהם שם, דהרתי, ובאמת פתחנו באש, ותוך דקות כל הכוח חלוץ של החטיבה הזאת, שזה גדוד ממוקן עם טנקים ונגמשים ומסעיות עם תותחים, וזה כל הגדוד חלוץ הזה, תוך כלום. לא היו. באיזה טווח זה היה? אתה יודע, זה היה טווח, התחלנו, אני חושב טנק אחד כבר עבר אותנו וירינו בו בכינון לאחור, אז אני חושב שזה היה 800 מטר, כלום. 800, 1,000, ואחר כך שהתחלנו, בהתחלה עצרנו את כל הזה, ואחר כך התחלנו כאילו להתרחק לאלה שהיו בתוך הוואדי יותר עמוק, אז כבר 1.5 ואפילו יותר. עכשיו, האמת היא שהפלוגה שאני הייתי המ"פ שלה, בערך
סיימה את העבודה כעבור 10 דקות. כי אנחנו עמדנו במקום נמוך, כי הגענו זה ליד הוואדי, הגענו עד הגדה ממש. כעבור 10 דקות או משהו כזה הגיעה יתרת הגדוד, עוד הפלוגה של אירה ועוד איזה פלוגת שוטים קטנה, והם כבר עלו על הרכס מעלינו, והם כבר את הזה. בסוף היום ספרו 60 טנקים וסיפורים וזה, ונגמשים ותותחים ומה שאתה רוצה. אז מתוך נניח נגיד 60 האלה, אני חושב שהפלוגה שלנו, אתה יודע, 20 ומשהו, היא תעסקה איתם, עם התוספות שלהם, ויתר הגדוד וחלק נפגעו קצת מגדוד 202, מטנקים שהיו להם, אבל אנחנו אחרי 10 דקות, בעצם גמרנו את תפקידנו בעצירת חטיבה 4, נדמה לי קראו לה חטיבה 3 או 4, עצרנו אותם, פלוגה ג' עצרה את החטיבה, וגדוד 46 וכוחות טנקים מגדוד 202 בעצם השמידו את כולה. היא צריכה להבריח את האחרונים חזרה לכיוון סואץ, לכיוון תעלת סואץ. אז זה האירוע השני שהיה ממש זה. האירוע הבא זה היה הצליחה. מה-15 התחילו לדבר על הצליחה, אבל אצלנו לא, עוד עשו שם כל מיני, רצו גם שאנחנו נצלח שם בדרום התעלה, וכבר איימו עלינו, פחדנו פחד מוות, מזל שביטלו את זה, ב-17 או משהו כזה, בשביל לעזור לצליחה מצפון, אז מג"ד כינס אותנו, אנחנו צולחים פה ושם, תאמין לי, פחד אלוהים, פחדנו ולכאורה סירבנו, וזה בוטל למזלנו, ואנחנו ב-18 קיבלנו פקודה שאנחנו צולחים, ואז התחיל מסע של איזה 100 קילומטר על הכביש, בין הגזרה הדרומית לגזרה המרכזית. באיזשהו שלב ירדנו, לפני צומת טסה, ירדנו מערבה דרך השטח, לכיוון אזור הצליחה. הגענו לאזור הצליחה, לקראת ערב. לא נלחמנו, חיכינו, העברנו טנקים ולקחו לנו כל מיני חברים, לקחו לנו טנקים שנידבנו במרכאות ולא במרכאות, וצלחנו ב-19 לחודש בבוקר, באור ראשון, שקט מוחלט. זאת אומרת, תשמע, זה יום שהתחיל בפסטורליה נוראית ונגמר בעוגמת נפש נוראית. התחלנו וצלחנו בשקט מוחלט. מפקד האוגדה, קלמן, עמד ליד הדוברה הראשונה, זה היה גשר דוברות, שבסוף היה טנק גישור, שהיה פחד אלוהים, היה צריך... הוצאתי את כולם החוצה, את הנהגים, שיראו, כי זה באמצע הגשר, שהוא נשבר, אז שמו טנק גישור, שזה מפחיד. הטנק שנופל לתוך תעלת נ"ט לא נורא, אבל שנופל לתעלה וזה... יותר גרוע. נפלו גם טנקים. מה? כן, נפלו. אבל הם לא נפלו מהטנק, הם נפלו שאיזו דוברה קיבלה פצצה ונשכבה על הצד. ואנחנו צלחנו בבוקר, היה שקט מוחלט. וצלחנו והתחלנו לנסוע צפונה, כנראה מישהו התברבר שם, ואז בתוך הדקלים האלה, בתוך החיץ החקלאי, בתוך דרך, בתוך דקלים בגובה של לא יודע מה, ואז חזרנו והמשכנו לכיוון מערב. כאשר כמו רוב גדודי הטנקים, הרעיון היה אחרי שהגיעו לראש גשר וקצת ממנו, אחר כך כאילו לצאת לדפוק בסיסי טילים, למרות שזה היה ב-19. והגענו נלחמנו קצת על צומת צח, זה צומת, מי שצלח את התעלה יודע, זה הצומת הגדולה הענקית הראשונה, שאתה נוסע כמה קילומטר מערב על התעלה. שם יצא דרך לתעלה, לקהיר, אחת לאזור קהיר, אחת יצאה לאזור ישמעאליה, אחת יצאה לדרומית, לאזור צואט, לא הציר שליד התעלה, הציר המצרי, אבל הציר המרכזי הפנימי. צומת, ושם היו קרבות, ירו עלינו משלנו, ובקיצור, שנגמר, אז נעמדנו בצהריים, מחכים לפקודה הבאה, גדוד,
שהגיע, תקפו אותנו מיראז'ים, לובים, ובלגן נוראי, והמפקד האוגדה עומד לידינו, מטורף, מה אתה עומד שם? מפקד האוגדה, מח"ט, כולם. הסתכנו שלא לצורך, אבל... ואז אחרי הצהריים פתאום טיסו מערבה, טיסו איזה כמה קילומטרים, 6, 7, טיסו, יש שם מצד ימין, יש ציר ויטמין, ציר ודאות, טיסו על ציר זה, מצד ימין יש בסיס טילים, תמשיכו עוד קצת מערבה, תשמידו עוד בסיס טילים, ובא לציון גואל. קיצור, אנחנו יוצאים 3, 4, השמש בעיניים, מתחילים לנסוע, כיוון לבסיס, שמש בעיניים, לא רואים שום דבר. ופתאום, גם התותחן שלי, אבל אולי גם אחרים, פתאום אנחנו רואים כאלה, עוד פעם, כמו ביום הראשון, מין כתמים שחורים ככה מקדימה, חצי שמאל ככה מקדימה. טאק שלנו, בקיצור, נכנסנו ישר לאיזה מתחם טנקים של מחפורת, מתחם טנקים מצרים, הגדוד. זאת אומרת, היינו בדרך אליו, לא בטווח של 1.5 קילומטר, משהו כזה. ואנחנו נעצרים, אני הייתי במקרה השמאלי, כאילו יותר קרוב למתחם, ופלוגה ב' הייתה מימיני, יותר רחוק, היה כביש, היה משני הצדדים, הציר הזה שהלך מערבה, ואחורינו פלוגת החרמש עם המח"ט. נוסעים, ופתאום אנחנו רק עוצרים, איזה 2, 3 טנקים מימיני, בום, נדלקים. כנראה משהו בזוויות ירי, בזוויות ראייה של המתחם שלהם. אני לא יודע, יצא לפלוגה שלי איכשהו, לא ירו עלינו כמעט. ואז התחיל שם קרב יריות, בעיקר, ושבפלוגה ההיא שהייתה כמה 8, אני לא יודע כמה כלים, נפגעו 2 ואחר כך 3, ואחר כך טנק המג"ד נפגע, טנק הרביעי, ואנחנו, הפלוגה שלנו עומדת ויורה, פוגעת במה שהיא פוגעת. אני לא אוהב להגיד כמה פגענו, כי זה תמיד, אתה יודע, פגענו, בקיצור, אני אומר גילי פגע, תותחן פגע, פגענו, אבל הפלוגה פגעה, הטנקים שהיו לנו, היינו איזה 6 או 7, פגענו. ולאור זה שאנחנו פגענו בעצם, זה התחילה, בלי שהגענו לבסיס שרצינו להגיע אליו, התחילה כאילו הנסיגה אחורה, כי זה כאילו הייתה פשיטה משוריינת בשביל להגיע ולחזור. אז האגף הימני או הצפוני של הגדוד התחיל לנסוע אחורה, והיה צריך לפנות את המג"ד ואת שני הקצינים שהיו אצלו, ולנגמ"שים של פלוגת החרמש, לנגמ"ש המח"ט שהיה שם, והתחלנו ככה, הם התחילו לנסוע אחורה, ואני רואה אותם מתרחק, זאת אומרת, הכל היה בתאום, אבל ככה, כי אני לא יודע, מצרים כנראה לא הייתי בקו ראייה שלהם, למרות שאם אתה רואה גם הם רואים, אבל משהו שמה, משהו עמד לצידי פה, איזה מזל, ואז אנחנו התחלנו לסגת ונסוגונו חזרה לויטמין ודאות, לצומת שממנה יצאנו. נסוגונו, הגענו כבר לקראת חושך, ופינו את המג"ד, פינו את שני הקצינים שהיו איתו, הקמב"ץ נהרג, הקצין השני נפטר כעבור איזה 3 שבועות, המג"ד נפצע מאוד קשה, ונכנסנו לחניון לילה, סוף כסוף הביאו לנו ספקה וזה, 2 מ"פים בלי מג"ד. 2 מ"פים בלי מג"ד. אבל עם, אתה יודע, 14 טנקים או משהו כזה, זאת אומרת, 14, 12, זאת אומרת, גדוד מכובד. זהו, לא היה סמג"ד? הסמג"ד הגיע באותו הלילה, והוא החזיר את השיירה, הסמג"דים, דני אטום שהיה אחד, והוא היה שני, הביאו את השיירה לשם, ל-20 קילומטר מערבית לתעלה, ומישהו היה צריך להחזיר את השיירה. אז הוא כנראה נבחר להחזיר את השיירה.
תמיד יצאה השאלה איפה היה רן מסד וזה, אבל הוא כנראה, הוא הצטרף אלינו כעבור, ואז, אחד בבוקר קמנו, שני מ"פים, עירה עפרון וירון רם בפיקודו של דן שומרון, כאילו כוח, שנדמה לי שעירה כאילו היה המגד כאילו, אבל לא יודע אם עבדנו ברשת הגדודית. שני מ"פים בפיקוד המח"ט. למחרת, ב-20 לחודש, התפרסנו דרומה שם, ואז שם היינו איזה יומיים, עד ה-22 לחודש הייתה הפסקת אש. הייתה הפסקת אש ב-22 בערב. ואז כל הסיפור הידוע, מדינת ישראל, כן, לא, לא, כן, וב-23 יצאנו דרומה לחתר את הארמיה השלישית. בציר רחוק מהתעלה, איזה 20 קילומטר, איזה 15, 20, 15, 10 קילומטר מהצלה, יצאנו לכביש סואץ קהיר, דוך, דרומה, דרך מתחמים מצריים, אל תשאל, מתחמים מצריים ומה שלא היה שם, הכל. ודן שומרון הוא ניווט עם הנגמה שלו, ואיפה שצריך ברגל, את הדרך. טנקים נפלו למחפורות, אל תשאל, הברדק שלהם, המצרים בכלל לא הרגישו שעברנו, פשוט עברנו בתוך המתחמים שלהם. סענו בערב. תוך כדי אש כל העם? לא, כלום, לא ירינו כדור. לא ירו עליכם? לא ירו עלינו כדור. ולקראת בערב הגענו לכביש סואץ קהיר, איזה 10 או משהו כזה קילומטרים מקהיר, כבר היו שם כל מיני כוחות, ואז ניתנה הפקודה, אנחנו קיבלנו את הפקודה כאילו להגיע לאדביה, כאילו להשלים את הכיתור, ורק אחרי שהשלמנו את הכיתור היה הקרב המפורסם על סואץ, שזה היה מיותר. ואז אנחנו נסענו לכיוון סואץ, יש שם דרך ימינה, יש שם בתי זיקוק כאלה וכל מיני, ופנינו ימינה ונסענו לכיוון אדביה, דרומה, שזה לפי איזה 10 קילומטר, לא יודע כמה. נסענו לכיוון אדביה, הגענו אחרי חצות, משהו כזה, במרכאות או לא במרכאות הלכנו לישון, השארנו איזה מחלקה קדימה שלקראת שחר פתאום המצרים הופיעו, ירתה בהם וזה, ובבוקר נכנסנו לנמל אדביה, ושם ירינו, גם בדרך הלור ירינו, ואז הדלקנו את הסופים והטנקים בערו, וירינו על איזה שיירת תחמושת סתם שכולה התפוצצה, כל החתיכות מתכת עפו עלינו, אבל לא היה קרב שם. גם בתוך נמל אדביה ממש לא היה קרב. זה הוביל למח"ט, כן, את העיקוף הזה. ונכנסנו לאדביה, בעיקר היו שם קצת יריות וזה, זה פחד אלוהים, נגמרה המלחמה, אתה לא רוצה לקבל את הכדור האחרון, ושם השתלטנו על הנמל, ואחר כך אספנו שבויים וכולי, היו שם הרבה שבויים, גם צעירים וגם אלופי משנה של חיל הים, ספינות שירו בהם, והשתלטנו על הנמל, ושם נגמרה המלחמה שלנו, 24 לחודש בבוקר, כי שם גם נכנסה הפסקת האש השנייה, ב-6 בבוקר. אחרי שנכנסה, אנחנו נכנסנו לתאר את הנמל. שם נגמרה המלחמה, ושם היא נגמרה, וכעבור יומיים הלכנו לקילומטר 101. ישבנו שם וגם היינו הגדוד שכאילו שמר על האוהל וכו'. זאת אומרת, זה היה סיום המלחמה הרסמי, אבל הסיום אחר כך היו הדילוגים, כל עוד היינו באפריקה או בזה, במערב התעלה, היו כמה דילוגים, ואז בפברואר עזבנו את סיני, ואז בפברואר היה חיפושי נעדרים, ואחר כך באפריל, מאי היו הלוויות, ורק אחרי שנגמרו ההלוויות וכל הדברים האלה, המלחמה בעצם נגמרה אצלי בהלוויות, או אפילו ביום הזיכרון של אוקטובר 74. זאת אומרת שכאילו, אבל פיזית היא נגמרה
ב-24 בהדביה, ואחר כך הספיחים שלה, כי היו לנו המון נהדרים. כל ההרוגים שלנו היו נהדרים. אז כל עוד אתה לא יודע, אז המלחמה לא הסתיימה. כל עוד אין לך את החיילים שלך. אין, המלחמה שלך לא הסתיימה. וגם אלה שיש להם נהדרים היום אומרים לך את זה. עד שהאחרון הנהדרים איננו, מבחינתי המלחמה לא הסתיימה, אין לה תפוגה, תאריך תפוגה, נגמר. אז זהו, זה שלב המלחמה. עכשיו, מה, המשך השירות הצבאי? מה עכשיו? רגע, בואו... כן, עכשיו השאלות, כן. קטע מאוד חשוב, גם המשך השירות הצבאי, נדבר, אבל הקטע הזה של חיפושי הנהדרים. זה כן. הנהדרים שלכם היו בשטחים שבשליטת צה"ל? לא, לא, אמרתי לך, הנהדרים שלנו היו בשטח שבאזור מעוז ליטוף. הרי מהרגע שאנחנו בשביעי לחודש עברנו לקו התעוזים, כל צה"ל, הקו של התעוזים, חוץ מאשר המפתח של הצליחה, כל המעוזים בגזרה המרכזית, מאזור הצליחה וצפונה, וישמעאליה וצפונה, גזרה הצפונית, קנטרה וצפונה, גזרה דרומית, ליטוף או בוצר, טוב בוצר לא נשאר אף אחד, ליטוף ודרומה, נשארו אצל המצרים מהשביעי לחודש הם אצלם. אז זאת אומרת, החיפוש נהדרים התחיל רק אחרי... רק אחרי, לא אחרי הפסקת האש, אחרי שנסוגונו חזרה לארץ ישראל, לסיני. בפברואר נטשנו את סיני, החיילים עזבו את סיני. והמצרים עזבו אותם. והמצרים לא עזבו, המצרים נשארו. אז איך חיפשתם בשיתוף פעולה? בטח, זהו, ואז היינו נכנסים עם מצרים, באנו עם צילומי אוויר, עם כל הזה, עם מספרי הטנקים, והלכנו טנק, וזה הטנק, זה 2ב', זה של בוגלר, זה של ציקי, זה של פה וזה של שם. את כולם? תראה, הטנק של ניסנהאוז לא היה שם. זה שהראשון שנפל בדיונה, לקחו אותו משם. המצרים, אבל מצאנו בשטח פלטות וכולי וכל מיני דברים. דרך אגב, בחיפושים האלה לא מצאנו את הנהדרים האלה, את שני החבר'ה שהיו בטנק. מצאו אותם רק עבר 28 שנה. כמה זה 28 מ-73? לא יודע מה. מצאו אותם אחרי שהיינו שם גם בפברואר 74, והיינו גם ב-1980. טסנו עוד פעם לרס סודר ונסענו עם ג'יפים מצרים לחפש עוד פעם אותם. זאת אומרת, לגדוד שלנו היו שני נהדרים, שיש עוד שניים שלא מצאו בכלל, אבל יש שני נהדרים שמצאו אותם רק ב-99 או מתישהו. איך הייתה הרגשה שהגעתם בליווי המצרים, האויבים שלכם פתאום? תשמע, בוא אני אגיד לך משהו. זה לא היה נעים, וג'יפ אחד אפילו התהפך, ואחד המ"פים אצלנו, אחד הסמ"פים אפילו פונה. לא היה נעים לשבת בג'יפ מצרים מאחורה סגור ולסמוך עליהם. למרות שבשיירה היו גם כאלה של האום, קצינים רוסים או פולנים מהאום. לא היה נעים. אבל תשמע, זאת הייתה, כמו שאמרתי לך, עד שלא, זה כאילו הייתה משימה, הסיום של המלחמה, ורק אחרי שהוחזרו הנהדרים והוחזרו הגופות והובאו לקבר ישראל, אז אפשר היה להגיד שזה היה המשימה, זה לא היה תמיד נעים. לא התפתחו יחסים... כן, יחסים כן, היו קצינים, דיברנו איתם וזה, והם אפילו הקצינים שלהם, חלקם ידעו עברית, הם הסתירו את זה, אבל אנחנו עשינו להם תרגילים, קצת דיבורים פה ושם, היה גנרל מקדוב אחד שהוא היה אחראי, הוא בכלל היה אישיות, היה איש. שם ליוו אותנו, הם ליוו אותנו, מי שליווה אותנו זה אנשים, קצינים מקומיים, ואמרנו אנחנו רוצים לפה, הביאו אותנו לפה. אז טנק אחד ראשון לא מצאנו, שני הטנקים האחרים שהיו חסרים, מצאנו, של הסמ"פ ידענו איפה למצוא אותו, כי התותחן ירה פגז. היה בדיוק במקום שהוא היה צריך להיות, זה אנחנו יודעים, מהעמדות מזרחה
הוא היה כמה מאות מטרים מהטנק ששכב, שרוף לגמרי. עכשיו, הטנק השני היה על גדות התעלה, ליד ליטוף. זאת אומרת, נסע מזרחה, כנראה קרה משהו, למפקד נפגע, לקח דרומה, מערבה, והתפוצץ על הגדרות של ליטוף הדרומי, הליטוף הלא מאויש. שם מצאנו אותו. עכשיו, האמת היא שכשאחרי המלחמה הלכנו לעשות תצפיות מהסוללה המצרית. אז ראינו אותו כבר, ידענו שהוא שם. אבל שהאבא של אחד החיילים שעד היום, של אחד החיילים שנהרג בטנק השני, בטנק של הממד, שטוען שהזנחנו את הזה שלו ושהוא היה פצוע וסתם ואנחנו פעם והיה מוכן להרוג אותנו. יש לי עד היום שהוא היה מוכן להרוג את כולנו, אמר לנו את זה בפנים, אמר לי. אז הוא עד היום טוען, ואני לא הצלחתי איתו, ואי אפשר היה לשכנע אותו, שאנחנו לא ידענו איפה הטנק הזה. זה לא שכאילו, בטנק השני היו להם טענות שלא חילצנו של פלט, טוב, הייתה הוראה שלא חילצנו אותו, ידענו איפה הוא, אוקיי? הטנק של ניסנאוז לא ידענו, הערכנו איפה הוא, אבל הטנק של בוגלר לא ידענו איפה הוא. זאת אומרת, גם אם היינו יוצאים למסע חילוץ והיינו מגיעים לטנק של ציקי, של הסמ"פ, לא היינו מגיעים לטנק של בוגלר. כי הוא לא היה שם, הוא היה רק 3 קילומטר מערבה משם. כן. עכשיו, בדיעבד השאלה הזאת של השארת חללים, אפילו פצועים בשטח, בשעת הקרב, יש לך איזה... זו הייתה החלטה נכונה. לגמרי. אני אומר את זה גם בתור זה שמאוד התמרמר למג"ד, בכמה דקות היה לי ויכוח איתו, כי זה חיילים שלך. אבל מצד שני, היה מ"פ שהתחיל עם 10 ונשארו לו 5, או גדוד, ופתאום ראיתי שכל חילוץ אחד הלכו 2. חילוץ אחד הלך עוד 1. בום, זאת אומרת, עכשיו זה גם החילוצים של הגדוד בלילה שהיו בתוך ליטוף, שהשארנו שם גם כן איזה 4 טנקים. אז אני הבנתי את שני הצדדים, ואני חושב שדן שומרון לא הייתה לו ברירה הרבה. זה לא זה כאילו משהו שהוא עשה. כן, זה לא משהו. נדבר על זה קצת על התובנות שלי בסוף, על ההחלטה הזאת. עכשיו רגע, הגדוד נשאר בלי מג"ד עד מתי? הסמג"ד הגיע לקראת התנועה הדרומית, או ב-22 או ב-23, או ב-21, לא, הגיע למקום שממנו יצאנו הסמג"ד היה איתנו בנסיעה להדביה. הוא הגיע ב-19-20 בלילה, ב-20 בבוקר, ב-3 הוא הגיע, חזרה ב-20 עם השיירה, ואז או ב-21 או ב-22 הוא חזר, הוא היה איתנו בתנועה דרומה. הוא קיבל מינוי של מג"ד? כן, הוא היה המג"ד. בהתחלה קצת, אתה יודע, הוא לא היה רגיל, הוא לא היה איתנו, הוא לא היה במלחמה על טנק איתנו. בסיני הרבה מהסמג"דים התעסקו כן. אבל כן, הוא היה מג"ד. היה מג"ד, גם בהדביה הוא היה מג"ד. למרות שאתה יודע, לא היה שם קרב גדודי. אבל הוא קיבל את הזה. טוב, תמשיך עכשיו המשך הפעילות הצבאית שלך. הצבאית שלי. טוב, הזמן רץ, אתה מסתכל על הזמן. אני השתחררתי במאי 74, למרות בקשות של מפקד האוגדה וכולם שאני אשאר, אבל לא היה לי כוח. יותר מדי היה על הראש שלי אחרי המלחמה, אתה יודע. 10 אנשים, כך וזה, וכל לא יודע, לא התאים לי, למרות שאני אמרתי להם, אם תזמינו עוד כמה מהמחזור שלי שישארו פה, שיהיה לי מי לדבר, ומהר אני אהיה מג"ד, כי מ"פ זה התפקיד האחרון שאתה אחראי על כולם.
מג"ד כבר מדבר עם המ"פים. למרות שהוא עוד אמור יעני לראות את כולם, אבל לא. מ"פ אמור לראות את כולם, לדבר עם כולם, להעיר את כולם, להגיד, לזכור את זה, זה היה, אחרי המלחמה זה היה לי, הייתי צריך קצת, אז השתחררתי, הייתי מ"פ, באתי לבירו, חטיבה 8, של בירו, שהייתה, עשתה אז הסבה מחטיבה ממוקנת, עם גדוד שרמנים אחד לחטיבת טנקים של פטונים. רובם היו ותיקי 401 ו-14, חלקם חיילים שלי אפילו שהיו חיילים אצלי בפלוגה. היו אחר כך חיילים שלי במילואים. אז ב-74 השתחררתי, במאי 74, והייתי מ"פ בחטיבה 8. אחרי מ"פ הייתי סמג"ד, חטיבה 8. אחרי סמג"ד הייתי מג"ד בחטיבה 8, איזה 7 שנים. אחרי 7 שנים הייתי מח"ט בחטיבה 8, איזה 7 שנים. במסגרת זה של להיות מח"ט, זה היה ב-86, חתמתי שנה קבע, עשיתי כאילו מס, יאיה אמר לי, ביקש שאני אבוא להיות מח"ט, ואז עוד היה צריך לשלם מס שנה, אז הדרכתי בקורס מ"פים, הדרכתי בקורס מג"דים, עשיתי תרגיל חטיבתי, זאת אומרת, נתתי מס על הפרס במרכאות שקיבלתי להיות מח"ט, הייתי איזה מח"ט 7 שנים, אחר כך... הכל במילואים חוץ מאותה שנה. כן, אחרי מילואים, אחר כך הייתי סגן מפקד אוגדה, מ-93 עד 2004 שפירקו את האוגדה, סגן מפקד אוגדה, אחר כך פירקו את האוגדה, ובתור אחד שהוא הממלא מקום וזה, קיבלתי תת-אלוף, ואחר כך עברתי להיות בפיקוד, באג"ם של הפיקוד, אני קצין תכנון, כל מיני דברים כאלה, אני עדיין רשום בתכנון, הם עדיין אין להם את האומץ להעביר אותי ממילואים בדימוס, יש כזה, נכון? אני עדיין תת-אלוף במילואים, ובשנים האחרונות הם לא כל כך קוראים לי, ומתלבטים אם אני אשאר או לא, והאלופים פשוט שכחו. אתה לא מצטער. א', אני לא מצטער. דבר שני, יש דברים שאני חושב שאני יכול לתרום להם, אבל לא מדברים. פעם, אני האחרון בפיקוד שנלחם בסיני. אתה יודע, כל פעם שאהוד ברק היה בא לתרגילים בפיקוד, היה אומר להם, מה אתם מתלבטים מה לעשות פה? תשאלי, שהוא היה רמטכ"ל, שהוא היה אחר כך זה כבר, לאט לאט לא נשארו אף אחד. אני גם נלחמתי בסיני, אני גם מכיר את כל סיני לאורך ולרוחב, את כל התכנונים של סיני. משנות ה-80. היה אומר להם, מה אתם מתלבטים? תשאלו את ירון, הוא יגיד לכם איפה עוברים ואיפה נוסעים ואיך נלחמים במצרים, למרות שהכל השתנה, השטח לא השתנה וכמה דברים לא השתנו. אז, אבל בשנים האחרונות, לאט, סיני, למרות שגם בעזה הכרתי טוב, השירות שלי, אבל, והכל עבר עזה. סיני לא... היא פחות בציור פני העדשה של הפיקוד, מכל מיני סיבות. אז הצורך בתובנות שלי, למרות שגם בניסיון להיות במלחמה אין לאנשים שמה. אף אחד שמה לא היה ביום כיפור, היום כבר רובם לא היו אפילו בשלג, מכירים את המבצעים. אז מלחמה זה מלחמה. היו פעמים שהיו אומרים לי נעשה של הפיקוד, שהייתי בפיקוד, והיו מציגים תוכניות לקראת לבנון השנייה, נעשה ככה וככה. אמרתי להם, חבר'ה, זה לא יעבוד במלחמה. זה לא יעבוד, אני אומר לכם, זה לא יעבוד. יקרה ככה וככה, כי ככה אנשים מתנהגים במלחמה. הם לא מתנהגים לפי הטכנולוגיה הזאת שאתם המצאתם, שיעשו מכאן וילכו מכאן ויבואו מכאן. לא, אנשים יפנו את הפצועים עם הטנקים ותגידו את זה, הם יחזרו חזרה לחזית. לא, ואז הגיע מלבנון השנייה אבל הם לא... בוא נאמר ככה, מבחינתם אין בי תועלת. והאלוף האחרון שדיברתי איתו, אייל זמיר, אמר, אני אתן לך תשובה.
כי היה לחץ באג"ם של הפיקוד, שאני אשאר עוד. קציני האג"ם עוד ניצלו את היכולות שלי. אבל עשה לי רעיון שהוא עוד היה אלוף פיקוד. אמר, אני אחזיר לך תשובה, ומאז אני מחכה, כבר אלוף פיקוד רביעי. לא קוראים לי, ואני במילואים, אבל אני לא, כבר לא. בסדר, זה לא זה. ובחיים האזרחיים? בחיים האזרחיים, טוב, חזרתי לקיבוץ להיות רפתן. חזרתי לקיבוץ להיות רפתן, ואחר כך למדתי והתחתנתי. עינת, ראית אותה פה? 4 ילדים, 5 נכדים, וכל הנכדים פה. הילדים, כן, הילדים קצת, חלק מחוברים לגמרי, חלק אחד כבר לא, כולם פה. ואחרי שלמדתי, אני באופן כללי הייתי פה בתפקידים, כמעט כל התפקידים הציבוריים, המשקיים והאזוריים, עשיתי. ובין תפקיד לתפקיד הייתי הולך לעבוד בפלסון. פה 2, פה 4 שנים, פה 2, פה 2. הייתי גומר תפקיד, אולי מתפקיד אחד עברתי לשני, אבל כל היתר, סיימתי מרכז משק, עבדתי בפלסון. אחר כך הייתי מורה ומחנך בבית ספר, שזו הייתה תקופה מדהימה. כמה שנים. מה לימדת? היסטוריה. עד היום אני פה מתנדב ולמד היסטוריה איזה תלמיד שצריך עזרה. יום בשבוע אני יורד פה לבית ספר. וסיימתי את הפגרה הזאת של בית ספר, ניהלתי פה את מפעל פלסון, אחר כך, אחרי פלסון, ניהלתי את מגנוי, הייתה פה חברה לשיווק דיאנוי, סיימתי מגנוי, עבדתי כמה שנים טובות, איזה 5 שנים בפלסון, בהרכבה, גמרתי 5 שנים בפלסון או משהו כזה, הייתי 5 שנים סגן ראש מועצה. הייתי 5 שנים סגן ראש מועצה, סיימתי, הלכתי עוד פעם לעבוד בפלסון. עבדתי 2 בפלסון, ניהלתי פה את האולפן, יש פה אולפן מאוד גדול, 90 חניכים, 180 חבר'ה בשנה, 90 כל אולפן. סיימתי את האולפן, הלכתי לעוד איזה 2 עד הפנסיה. זאת אומרת, עשיתי פה, חוץ מתפקיד בכיר בפלסון, כל האפשרויות פה של התפקידים בקיבוץ, זה מה שעשיתי. וזהו, בכל הזמן הזה, 2 דברים הם שיפרו את לוח הזמנים. אחד זה מילואים שעשיתי המון, בתקופות שהייתי מג"ד ואחר כך מח"ט. והיום אני יודע, כבר אז ידעתי שחלק זה לא לצורך. אתה יודע, 100 קריאות בשנה, לא צריך. כשהייתי מח"ט, אז איזה מג"ד היה בא, היה מתפאר, אמרתי לו, מה אתה בא קורא? מאיזה קיבוץ? מה אתה בא? לא צריך כל כך הרבה. אתה יודע שלא צריך, מה? אבל התפקיד מחייב. אז הרבה מילואים וכדורסל שיחקתי כל השנים. זה כל הזמן. זה כשאומרים, חינכת את הילדים, היית עם ילדים, לא עם הילדים, או שהיית במילואים, או שהיית בתפקידים, או ששיחקת כדורסל. כי זה 4 פעמים בשבוע, זה לא להיות בערב. יש טענות. אני חושב שתמרנתי בסדר עם זה. טענות לא מוצדקות, אבל אתה יודע, זה תמיד עובד. זה תמיד עובד. זהו, אני יודע. נחזור לתובנות וסיכומים. עוד שאלה קשה לגבי היחס למשפחות השכולות. אוקיי, יפה, יפה. זה חסר. פה יש משהו על המשפחה, לא. דרך אגב אמרת על מפגש אחד מאוד קשה, תקשיב, אני... א', יש פה עם החזרה מהמלחמה. אמא שלי, כן, גרה ברמת אפעל במלחמה. אבא שלי היה מח"ט בסיני, חטיבה 204. אני הייתי מ"פ בסיני, אפילו יצא לי יום אחד לדבר איתו מהגזרה הדרומית לצפונית דרך מתווכים, שזה אסור, אבל לא, שלא. הוא לשמור על הכללים. מה אתה מקשקש לי?
ואחותי הייתה מש"קית ת"ש, או לא יודע איך קראו לזה, בגדוד 13 בגולני. זאת אומרת, יש איזו שאלה פה בדף הזה, המנחה, משהו על המשפחה והחזרה והכל הזה. אמא שלי, אנחנו חיינו את המשפחה הזאת, והייתה ילדה אחת קטנה בבית עם אמא שלי. ואני תמיד אומר שהגיבורה הגדולה של המלחמה הזאת זה אמא שלי. איך היא בכלל הצליחה לחיות? ובין לבין היא נסעה לתל השומר לבקר את הפצועים, ופגשה את החבר שלי ושאלה אותו מה נשמע, ובלה בלה בלה בלה, ומי נהרג. היא ידעה מי נהרג לפניי. שסיפרו לה כל מיני, אבל היא לא גילתה לי. ובין לבין היה... ולכן, כאילו, החזרה מהמלחמה למשפחה, עד עכשיו דיברנו לקיבוץ, כן? לקיבוץ חזרתי שגרה מלאה, גם הקיבוץ חזר לשגרה. לא היו הרוגים מהקיבוץ? היו איזה 5-6, מה לא היו? זה חוזרים לשגרה? זה אחת, במרכאות, הגדולות של הקיבוץ. היו, אני חושב, בלי לשכוח, פה יש חברה, קהילה שלמה, זה לא במקום אחר שזה כל אחד לעצמו. יש קהילה, יש בתי ילדים, יש אחים, יש אחיות, יש מורים, יש מחנכות, יש מקומות עבודה, יש בעלי תפקידים. אתה יודע, ישר. אני חזרתי לרפת והייתי נוסע להלוויות ולמשפחה, אבל חזרתי לרפת. כל יום מקום ב-4 בבוקר או ב-3, אז חליבת בוקר התחילה ב-3. שחק כדורסל, באספה, להיות אחר כך חזרו. קיבוצים חזרו לשגרה, רוב הקיבוצים. עם מועקה גדולה. בית השיטה זו דוגמה הכי גדולה, אצלם המועקה אפילו הקשתה עליהם, אבל אנחנו היו לנו הרבה. אז כאילו בקיבוץ חזרו לשגרה, המשפחה שלנו לא חזרה לשגרה כי היא נשארה שם. זאת אומרת, אני נשארתי עם, במרכאות, המשפחות וכאילו והמלחמה שלי, שהיא לא הייתה פשוטה כל כך. לא ראיתי את הזוועות שאחרים מספרים, אבל האירוע היה די קשה, מסובך. אבא שלי נשאר עם המלחמה וההרוגים, והוא נשאר בצבא קבע אחרי זה עוד קצת, עד 77, ואחר כך הוא חזר לקיבוץ. אמא שלי ואחותי עם כל הפצועים של גולני, עם כל הזה והמשפחות והפצועים האחרים, החברים שלי שהייתה מבקרת את זה, הייתה פוגשת את זה. ואמא שלי באמצע במרכאות ג'ינגלה בין, זאת אומרת... להרגיע את כולם. היא לא הייתה צריכה להרגיע, היא הייתה צריכה להרגיע, בכתה שהייתה לבד, והייתה מודאגת שהיינו באים, לפחות מהחופשות או מהפה או מה שם אחר כך. כי בבית נשארה רק אחותי הקטנה. אנחנו היינו פה, גם אחותי וגם אני, ואבא שלי לא היה, הוא היה הרבה בצבא אז. אז כאילו המשפחה, חזרה למשפחה הייתה, כאילו אנחנו, כמו שאני אומר לך, המלחמה נגמרה, שזה, במשפחה שלנו המלחמה נגמרה די הרבה אחרי זה. אבא שלי השתחרר ואני כבר זה, ואחותי השתחררה, כעבור איזה קיצור, כך זמן. ובקיבוץ חזרנו לשגרה. כן, עם המשפחות. אני, באופן אישי, ראיתי שכולם באחריותי המלאה. אולי למעט שזה פחות, החייל שהיה מבית ספר לשריון שלא הכרתי לא אותו ולא כלום, לא היה בשיבוץ הקרבי, שפגשתי את המשפחה שלו רק בכנס 30 שנה. הם בכלל מטירת הכרמל פה. אז אני לא... וזה הייתה בשבילי משימה, אני ביקרתי את כל המשפחות, פעם ועוד פעם, לא חשוב מה שמעתי ומה אמרו לי. ושתי משפחות, אחת של זה שהיה בטנק של זה, שהיה מוכן להרוג אותנו, הייתי פרטיזן, הייתי הורג אותך ואת זה ואת זה ואת זה, והפקרתם ונלחם נגדי, ואפילו היו ועדות חקירה כאלה אחרי המלחמה של כל מיני, אפילו זומנתי פעם אחת על הסיפור של הטנק הזה שלא ידענו איפה, אני יודע מה, שכאילו הזנחנו אותו והשארנו אותו וישבו בפום וכל מיני אנשים באו לתת עדויות.
ושמרתי קשר. אני כל שנה, כבר בקריית שאול קבורים 4 מהחיילים שלי, אחד ליד השני. אז כל שנה ביום הזיכרון ליום כיפור, שהוא בעצם בי"א תשרי, זה יום אחרי, זה גם היום שכולם נהרגו, ביום ראשון. כל יום זיכרון של יום כיפור, אני שם. כל יום זיכרון. אחת לכמה שנים אני לוקח איזה חבר ואנחנו עושים סבב מדימונה, רמלה, רחובות, פתח תקווה, קריית שאול ב4. פעם בכמה שנים אנחנו עושים. עכשיו, יש אחד בחיפה, אחת לכמה שנים, אני ביום הזיכרון, או בהרבה פעמים, ביום הזיכרון לחללי צה"ל, אני נוסע לחיפה. וחוזר, פה יש אזכרה אצלנו ב2, לא להזכרה פה, שגם פה יש לי חברים שנהרגו ביום כיפור. אחת לכמה שנים אני נוסע לבית אלפא, שם אני שומר קשר עם החבר שלי, זה שישב לידי בארוחה, עמוס ויינטרוב, עם המשפחה שלו. בא, יושב, מדבר עם האחות, עם האחיות, עם הילדים שלהם. זאת אומרת, אני עם המשפחות, אני שומר קשר בנאמנות. עכשיו, באופן טבעי, עם אלה של קריית שאול יותר, והמקורבים יותר, ועם אלה שרחובות ודימונה, וזה פחות. למרות שמדי פעם עשינו לא מזמן מפגש עם המשפחה שזה מדימונה, עכשיו, יש משפחות שבכלל לא רוצות והתנתקו, והם לא שם בכלל. ויש משפחות שעם השנים אין עם מי להיפגש. המשפחה ברחובות אין כבר. המשפחה בפתח תקווה גם כן כבר אין. אבל המשפחה של פלט מרמת גן, שהם האשימו אותי וזה, וכעסו עליי. אחותו בא פה לעשות סרט כבר, והם השלימו איתי, וכבר אנחנו נפגשים, כי אנחנו נפגשים כל השנים, ובשנים הראשונות, בהרבה שנים הראשונות, זו הייתה פגישה כועסת. והיום זה כבר לא פגישה כועסת, בכלל לא, ממש לא. והיא באה פה לעשות סרט, ואפילו לבן של האחות היא קרא ירון, והוא כמעט נהרג בלבנון השנייה, ועוד בגדוד 9, אני יודע, זה היה, אם היה קורה לו משהו, הייתי ממש קופץ מההר. ירון, כן. יש עוד איזו חידה, חידה, כן. יש עליה תשובה, שכל הסיפורים וכל העלאת הזיכרונות של מלחמת יום כיפור התחילה בערך 30 שנה אחרי המלחמה. כאילו, למה לא דיברו על זה קודם? תקשיב, אני 40 שנה כבר, משנות ה-80, אני מרצה, תקרא לי איך שאתה רוצה, על מלחמת יום כיפור. זה התחיל הייתי נוסע שגדוד 46 היה בקציעות, זה התחיל כאילו, זה התחיל כהרצאה או סיפור, נקרא לזה מקצועי, ל-46 או ל-401, לטירוני 46 או לקורס מט"קים של 401 או פה ושם. זה התחיל מזה בכל הארץ. זאת אומרת, שהם היו בקציעות, זה היה בקציעות, שהיו ברמת הגולן, היה ברמת הגולן. שהם היו בגליל העליון, בגליל העליון. שהם היו בסדרת חינוך פה, איך זה נקרא, במחווה אלון, מחווה אלון, בנתניה, בנתניה. איפה? בכל המקומות, בצאלים, בצאלים. ואחר כך זה עבר להרצאות במסגרת, הייתי מורה בבית ספר, בבתי הספר, ואחר כך למבוגרים, פה בקיבוץ, ובמעיין צבי, וביחידות מילואים, כך מה שאתה קורא יום כיפור, אצלי התחיל באופן כאילו כרונולוגי, לכאורה מיד אחרי. זה של המשפחה שלי באופן מסודר, ישבנו פה על זה עם המפות וכל הסיפור שלי, סיפרתי את הסיפור רק לפני 5, 6, 7 שנים, ואחרי 30 או 40 שנה, זה נכון, אבל הסיפור הזה
זה של המלחמה, אני בכלל לא בקטע של מה שאתה אומר, שאחרי 30 שנה נזכרו. אתן לך דוגמה. א', שאלתי אותך קודם לגבי האם אחרי אותו תחושת כישלון, לא של הפסד המלחמה, כן, כן. של הלילה הראשון, כאילו המשכתם בשגרה. המשכנו. לא עשיתם אני לא זוכר, אולי מישהו אחר. אני אתן לך עוד דוגמה פשוט לזה. מספר לי מי שהיה קמב"ץ של גיא יעקובסון, זיכרונו לברכה, נלחם ברמת... כן, אני יודע. אחרי זה האוגדה שלהם הייתה בסיני חצי שנה. ישבו החיילים, לא היה להם הרבה מה לעשות, שיחות נפש מפה עד הודעה חדשה. לא דיברו על המלחמה. רק אחרי... הם היו מילואימניקים, נכון? כן. אבל אצלנו הם היו סדירים, והם מיד אחר כך התפזרו. אז אצלי, בגדוד שאני הייתי מג"ד בו, היו כמה חבר'ה שהיו בפלוגה אצלנו ב-46, אז הם היו מספרים להם סיפורים קצת, אבל לא היה, לא זוכר את זה. לא היה אצלנו. אנחנו בקבוצת החברים, יש לנו קבוצת חברים שכולם היו או בגדוד 46, או ב-401, או בגדוד חרמש מילואים הזה, שטוען שהצלתי אותם את כל הגדוד, שזה דבר מופרך, לא מצילים גדוד שלם. הצלתי את אבי שמולביץ', אבל לא מצילים גדוד שלם. אז בחבורה הזאת אנחנו המון מדברים על כל מיני, על ואדי מבוק מדברים על אבל בסך הכל, אבל לא, הזיכרונות האלה שהתחילו לעלות, זה לא אצלי, אני מספר. לא בבית ספר שלך. יאללה, אתה יודע כמה זמן אנחנו כבר? עוד מעט 3 שעות. זוב, זה לא משנה, מתי תסתכל על שעות. אני אגיד לחורין שיצנזר הרבה בשביל שזה יהיה פחות זמן. טוב, בואו נגיע אתה מאיץ בי, אז בואו נעשה סיכומים ולקחים, אם יש. תראה, גם את זה אני עושה שנים. כשאני מדבר עם חיילים או מבוגרים, מה אני למדתי, אז חיילים זה יותר מקצועי התובנות שלי, ולאנשים מבוגרים זה משהו אחר. לא לפי סדר החשיבות, אבל התובנה הראשונה שאני למדתי זה תובנה על הדבר הזה שנקרא זיכרון. עכשיו מדברים על זה הרבה, ויצא ספר, המלחמה הזה, שהוציאו השוטניקים, צחקי שריג שלא נלחם, וחבריו, שיש לי פה זה. ולמדתי משהו על הזיכרון, בכלל, תעתועי הזיכרון, שהוא חכם, הוא שוכח דברים, זאת אומרת, התובנה הראשונה שאנחנו שומעים זיכרונות או מדברים על זיכרון, צריכים לזכור שיש בו המון פנים. וזה גם חלק מהרעיון הזה, וגם חלק מהרעיונות האחרים ששמעתי של הפרויקט. שאנשים לפעמים זוכרים מה שהם רוצים לחשוב שהיה ולא מה שהיה באמת, ומייפים את העבר וכל מיני דברים כאלה, ואנשים שוכחים חלק דברים בכוונה וחלק פשוט שוכחים כי הזיכרון שלהם, אני מחיפושי הנהדרים יש לי דוחות שאמרו לי אתה אמרת ככה וככה, ואמרתי אני לא זוכר. וזה כתוב, אני לא זוכר וזה כתוב. אז זה דבר אחד, תובנה אחת החשובות שהיא קשורה לכל מה שאנחנו מדברים בכל המלחמה, זה תובנה הראשונה, זה על הזיכרון. התובנה השנייה היא שהכל אפשרי. ויש לי משפט כן, אני לא אדם דתי, שרק אלוהים יודע מה יהיה מחר. הכל אפשרי, הכל יכול לקרות. והדוגמה שלנו, שאנחנו יצאנו במלחמה, היינו בטוחים שתוך 24 שעות אנחנו נדלג לכיוון קהיר, וכעבור 24 שעות השארנו, נניח צה"ל, נניח הגדוד, למעלה מ10 טנקים, 10 אנשים שאנחנו לא יודעים איפה, מושפלים ומובסים. זה פשוט, זאת הייתה מכה נוראה לתודעה, אבל הכל אפשרי, אנחנו לא יודעים מה יהיה. אנחנו חושבים, אנחנו יכולים זה, אבל אנחנו לא באמת יודעים מה יהיה. וזה תובנה לכל אלה שאומרים יהיה בסדר, על הכביש ועל הפה ועל השם, אנחנו לא יודעים. אין לנו שליטה, אנחנו לא לבד. בטח במלחמה שהאויב מנסה להפריע.
כי גם הכביש זה מלחמה, בוא נאמר ככה, וגם גם היום תעשייה זה מלחמה. הכל אפשרי ולא... ובתוך הכל אפשרי גם שאנחנו נדע שלפעמים אנחנו עושים משהו ממש טוב והוא יוצא חרא, ולפעמים אנחנו עושים ממש חרא ויוצא טוב. זה קרה לי. שלחתי לחילוץ את האנשים הכי מתאימים והם לא חזרו. שלחתי מחלקה לנגד תותחי האויב, והיא הצליחה לעבור, וזו הייתה הצלחה מסחררת. זאת אומרת, וזה היה מעשה ממש נכון, הייתי חוזר עליו, וזה מעשה שלא יודע אם הייתי חוזר אליו, המחלקה הזאת. אם הייתי קצת פחות חדור מטרה, לא יודע מה. להוט. להוט, אני יודע מה להוט, לא יודע. לא יודע, זה בניגוד לתורה, אתה יודע. בניגוד למה שלמדתי והאמנתי וחשבתי שאני מקצוען. אז כן, לא כל מה שאתה חושב לא כל מה שעשית טוב, יצא טוב ולא זה. כמובן, צריך לנסות לעשות טוב ולפי מה שאתה יודע, אבל זה לא זה. עוד מה שלמדתי זה ההבדל שהוא מאוד היום מדברים בה, זה ההבדל בין אחריות לאשמה. אני רואה את עצמי אחראי על כל מה שקרה לחיילים שלי, אבל אני לא חושב שאני אשם במשהו. כי עשיתי את הדברים הנכונים. לפעמים אנשים לא מבדילים, יש אשמה שמישהו פשוט טעה בשוגג או זה במזיד וזה, ואז אתה אשם במה שקרה. אבל שעשית את הדברים הנכונים או מה שצריך לעשות בסיטואציה שהיית, וזה יצא לא טוב, אז אתה לא אשם, זה לא... וזה למדתי טוב מאוד, גם על בשרי, גם על בסיס חלק מהמפקדים שלי, גם בסיס על חלק מהחיילים שלי. זה לא... זה דבר הבא. והדבר הבא ששאלת אותי, אני חושב ששאלת בזה, לפעמים צריך להבדיל בין ערכים, להחליט בין ערכים אוניברסליים לבין המציאות בשטח. שאלת אותי על דן שומרון, על ההחלטה לא זה. ואז לא צריך להחליט לפי הסיסמאות. יש אסא כשר, אתה מכיר את, איך זה נקרא, ערכי צה"ל וכו' וכו'. במלחמה היה צריך, וזה היה נכון, להחליט משהו, לבחור את שימור הכוח, אני יודע, משהו בעקרונות המלחמה, על חילוץ פצועים או על, איך זה נקרא, אחוות רעות או דברים כאלה. ופה יש המון אנשים שמתבלבלים, כי יש משהו שנחשב הכי חשוב, והוא ערך עליון, וזה פה ושם. וזה לא תמיד ככה. והדבר הבא שהוא יותר בתחום, הוא כללי, אבל הוא יותר בתחום שהיה של הצבא, זה אם אתה רוצה לקחת אחריות, ברגע שהחלטת, אתה צריך להיות הכי מקצוען, הכי בקיא, הכי updated, הכי, שאתה יכול. מכל השירות שלי, כל ההשתלמויות, כל הפה, באתי, כל הפה, בקיצור. הכל כתוצאה מזה שבביקורי משפחות הראשונים, ההורים הראשונים שאלו, הייתי ילד בן 22, תגיד לי, מי בכלל נתן לך בכלל להיות המפקד של הילד שלי? אתה יודע, אתה מקצוע, היית פה, הייתי שם, למזלי, כן, לא למזלי, כן? הייתי בקורס מ"פים ועשיתי את כל ההכשרות, כמובן הייתי צעיר ובלי ניסיון וכל הדברים, אבל כל ההכשרות שצריך בשביל להיות ראוי, להיות אחראי על זה. עכשיו זה גם היה נכון אחר כך שניהלתי איזה מפעל או שהייתי מחנך. אם אני לוקח אחריות שהילדים יתחנכו כמו שצריך וישלימו את הבגרות כמו שצריך, אני צריך לעשות את השיעורים הכי טובים וכל הדברים האלה. זאת אומרת, שאתה לוקח אחריות על משהו, אם אתה סתם, רצוי תמיד להיות מקצוען, אבל אם אתה ברגע שהחלטת לקחת, לא חשוב אחריות על מה, כדאי שתשלוט במטריה הכי הרבה שאפשר, ותנסה להשתפר. וזה
זה תובנה צבאית, אבל היא גם תובנה אזרחית, היא לא רק תובנה... ויחד עם מקצועיות צריך להיות לך אמונה בצדקת הדרך. אמונה בצדקת הדרך מצד אחד וביכולת שלך. לכן אמרתי לך שאנחנו ביום הראשון, ביום ראשון, לא חשבנו שהפסדנו את המלחמה. האמנו שאנחנו טובים, מקצוענים וזה וזה, וננצח. עכשיו, כולם עמומים מזה. כולם שואלים, האזרחים, אלה מסביב אומרים, כי מה, האזרחים ישבו פה בזה, ושמעו את דיין, ושמעו את גולדה וזה, והיה נדמה להם שכאילו אנחנו מיואשים, אבל לא. צריך להיות מקצוען שמאמין בזה שהוא מקצוען ויודע את זה, ומאמין גם במה שהוא עושה. זה התובנה הבאה. הבאה היא, בטח כבר שמעו אותם, זה אל תחשוב שמי שבכיר ממך הוא יותר חכם ממך. מי שבכיר ממך? בכיר ממך, או מבוגר ממך, הוא בהכרח יותר חכם ממך. אתה יודע, אפילו פה בקיבוץ, הוותיקים, כבר היינו בני 40, מרכזי משק, מח"טים, לא יודע מה, כן? ועדיין חשבו שאנחנו... ולא התייחסו כאילו, אנחנו עוד לא מבינים, כן? ודיברו אלינו כאילו וזה כשאני, את ההרצאה הזאת, את הדבר הזה שאני אומר, שאני מרצה בצבא, בפיקוד של האוגדה, אז תמיד השורה הראשונה זה, אבל בסך הכל, מי שבכיר או מבוגר, יש לו יותר ניסיון, ופה, וראה דברים, ואולי למד יותר ממך, אבל בסך הכל, הוא בבסיס לא בהכרח יותר חכם ממך. יש גם כאלה שיותר חכמים ממך, ולכן כל דבר שהוא בעייתי, תבדוק ותגיד, ופה ושם ועניינים. אל תגיד, טוב, הם אמרו, ויאללה, קדימה. וזה נכון דרך אגב בכל. זה לא רק נכון בגלל שביום כיפור אנחנו אמרנו שתי מלחמה, והם אמרו שלא, ובמרכאות האמנו להם והתקדמנו הלאה. הדבר הבא זה שתמיד צריך לשמור על פרופורציות. אנחנו לא אנשים ששומרים על פרופורציות. המלחמה הזאת, או היום הראשון מצד אחד, והסיום, זה לימדה אותי שצריך לשמור על פרופורציות. זה לא הכל או זה או סוף העולם. אני לא מתווכח איתך, אבל באיזה הקשר אתה אומר של מלחמת יום כיפור על פרופורציות? בהקשר של ביום הראשון חשבנו שזה... היו כאלה שביום הראשון באמת איבדו את הפרופורציות. לא... נשברו, או חשבו שזה... כמו שאומרים על ישראל, אנחנו או בדאון או בהיי. סוף בעל שלישי. כן, כל דבר זה נורא והיום. צריך כל דבר לשמור על פרופורציות, לראות, לנתח, בלי היסטריה. הדבר, עוד תובנה התבלבלנו במושג גיבור, פה בארץ הזאת. אני רואה את זה בעקבות אני למדתי את זה בעקבות מלחמת יום כיפור, ומה שאנשים עשו במלחמה, מה שאנשים אמרו, קיבלו עיטורים, או מה שאנשים לא קיבלו עיטורים, מה אמרו שהם עשו, מה שהם לא עשו. וגיבור זה, שאני מרצה על זה, גיבור זה הרבה מעבר לדברים שפה במדינה הזאת הגיבורים, אתה יודע. למה? שבתנ"ך כותב, הגיבור זה כובש את יצרו, אבל אצלנו אנחנו קצת התבלבלנו. והדבר האחרון זה שעל כמה חיי אדם הם חשובים וקל... זה אחת התובנות שאני לא מפסיק פה. אנשים אומרים יהיה בסדר ונוסעים הפוך בכיוון התנועה וזה ופה ושם ושטות קטנה ואתה הלכת. שטות קטנה והלכת. אצלנו אחרי המלחמה בדצמבר, 31 לדצמבר, אני יודע, 73, ישבה פלוגה, אחד שיחק בקלצ'יקוב שלו והרג את החבר שלו. קצין שחזר מהמלחמה, נפצע במלחמה, חזר אלינו לגדוד, אתה מבין? קיבלנו שוק בתודעה, יעני, אתה יודע, אחרי כל הזה, כל שטות אדם יכול לאבד את חייו.
וזה כאילו, אתה חוזר להתחלה, זה בסוף לחיים שלנו, הסוערים במדינה, אולי זה אחד התובנות הכי חשובות. היתר הן יותר מקצועיות וזה ודברים, זה התופעה הזאת שאנחנו, הזילות הזאת של חיי אדם, לא חשוב אם זה אנחנו אויבינו, לא יודע מי. אנחנו לא נעשינו כהים לחיי אדם. כל זמן שזה לא... כן, כן, כן. וואו, כמעט 3 שעות. יש לי עוד... לא, השעון שלי ישב, הוא ממול, אני לא יכול שלא לצגל, כן. טוב. יש עוד, לא יציק לך יותר מדי. יש אחת הסוגיות שעולות בכל הדיונים במלחמת יום כיפור, וגם אתה הזכרת קצת, גבולות ציות הפקודה. מה? הגבולות של ציות לפקודה. מתי אתה צריך לציית, ומתי אתה יכול, או אתה משוכנע שהפקודה לא נכונה, ולא צריך לשאול. אתה אמרת שפחדתם שם בשלב מסוים, אפילו גבל בסירוב פקודה. שעם הסיפור הזה של בסוף נפל, לא היה להם ביצוע, אבל של... תשמע, אין לי הרבה מה להגיד, כי הרי הבעיה המרכזית בסירוב פקודה זה איפה עובר הגבול בין פקודה שהיא מוחרגת ממוסר סביר. זה... לא מדבר על דגל שחור. לא, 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 לא. מאפשרות סבירה, אפשרות הצלחה סבירה, במיוחד שאתה זה שמקבל את הפקודה, ואתה מבין שכאילו המחיר הוא עליך, לא על זה שנותן את הפקודה. והבעיה היא של לפעמים זה מי שמך להחליט אם זה מחיר מתאים או לא מתאים, 1, ו2, מי שמך להעריך יותר נכון מזה שנתן אותה, אם זה יצליח או לא. אתה מבין? כי ברגע שאתה כאילו, אם אתה, יש לך הגדרה ברורה לעצמך, עכשיו אנחנו, לפחות אירה אומר, לא התכוונו לעשות את הטירוף הזה של להיכנס ב-17 לחודש כמו משוגעים. אבל אני לא יודע אם שובל, זאת אומרת, דן שומרון נתן פקודה לשובל סע, אז היינו אומרים לו אנחנו לא נוסעים. לא יודע. זאת אומרת, זה נורא עדין, זה גם נורא תלוי במצב הנפשי או הפיזי שלך, הנפשי שלך באותה נקודה. אותה נקודה. אני יודע למשל, אני מכיר חבר שלי, כן, שהוא היה במצב נפשי כזה לא טוב, שבצליחה המ"פ שלו אמר לו, אתה יודע מה? אנחנו נצלח, תבוא עוד כמה ימים. בשבילו אולי להעמיד אותו במצב של זה, אבל זה ברמה אינטימית של בתוך פקודה, שהמח"ט נותן פקודה לגדוד, זה לא הרמה האינטימית. אז אין לי בשבילך תשובה נחרצת, זה כל כך, זה תלוי. פינוי המעוזים, שאלת פינוי המעוזים, שפחדו לתת להם פקודה להתפנות. לא פחדו, לא נתנו להם, למה פחדו? אם בתוך שיקול דעת, אולי בתוך שיקול דעת מוטעה. שיקול דעת מוטעה, יעירות, מחשבה. יפה, אז אם אתה מפקד מוצב, אתה מבין שזה השיקול דעת מוטעה. לקחת... אני חושב שפה אני לא הייתי מצדיק עם מזר, אחד הממים היה מעלה את האנשים ולוקח אותם על הטנק. דרך אגב, עובדה היא שכעבור יומיים אמרו להם, באוצר, תעלו את כולם ותסתלקו. להרבה מקרים, הרבה מהם. ואנחנו, זה היה לנו מאוד קשה שהיינו צריכים להחזיר את האנשים. ספר עליו, אתה סיפרת. כן, כן, קשה. כן. זה לא רק תקלתי, גם... נכון, נכון. חטיבה ירושלמית. נכון. הם היו חטיבה ירושלמית אלה בליטוף. מה? הם היו מהחטיבה הירושלמית. כן, כל ה... לא, כי במזח היו נחלאים. טוב, למדנו לקחים מהמלחמה? לא מספיק. לא מספיק. כי נשארנו יעירים.
בתור צה"ל. האגו נשאר. מה? האגו... אגו זה לא, כן, האגו נשאר. ההרגשה שאנחנו... תראה, ולכן מלחמת לבנון. גם לא למדנו את הדברים טקטיים שהיה צריך ללמוד מהמלחמה. גם זה לא למדנו. 6 הימים ליום כיפור לא למדו, יום כיפור לא למדו לזה. ואחר כך לכאורה, בלבנון השנייה, חזרנו על אותם טעויות של יהירות וכל זה. ואחרי לבנון השנייה אמרו, ירדנו, אני אומר לך מניסיון, הייתי עוד הרבה זמן במילואים, הצבא חזר לאותו יהירות שהייתה לו לפני לבנון השנייה. עוד בשנים שעשיתי מילואים אחרי. טוב, לסיום. משפט לסיום, זה היה ארוך מדי. המלחמה הזאת היא שינתה את החיים שלנו. היא שינתה את החיים שלנו. ואני חושב שכל מי שהשתתף בה בצורה כזאת או אחרת. במה היא שינתה את החיים שלך? בראיית העולם, בראיית העולם שלנו בכלל. עכשיו, אני נגד הסיפור הזה שכל מי שהיה במלחמה הוא שרוט. אני לא מקבל את זה. אני לא רואה את עצמי שרוט, אני רואה את עצמי שהיא שינתה את כל החיים שלי. ראיית העולם שלי, היחס שלי לכל הדברים שהזכרתי לך, שאמרתי בתובנות, היחס שלי לדברים, לאנשים, לסיטואציות, לתפקידים, למה שאני עושה, אבל היא שינתה. אני חושב שבעיקר יותר אולי, לא רוצה להגיד יותר, אבל אלה שהיו מפקדים בצורה אחת, ואלה שהיו חיילים בצורה קצת אחרת. כי זה שני דברים שונים. להיות במלחמה מפקד, עם אחריות על אחרים, להיות חייל ו... מבחינת מסוימות יותר קל להיות מפקד. לא יודע. האחריות היא מחזקת. היא מחזקת, אבל לאחר מעשה יותר קשה. בטח, אתה לא... שאלו אותי אם חשבת וזה, או פחדת, אמרתי, חוץ מאשר שאמרו לנו... אז ב-17, בתוך הטנק, הרגשתי שמפחד, רעדו לי הרגליים, היה לי יבש בפה וכל הדברים האלה. אין לך זמן. מ"פ למשל, כל הזמן הוא צריך לדבר, ומתי יש לך זמן לפחד? כשאין כלום וזה, אבל אין לך. אם אתה לא ישן, אתה כל הזמן מדבר עם כולם, תתעורר, תקום, תעשה טבע, אתה לא מפסיק לדבר 24 ימים, חוץ מאשר שאתה ישן, אז זה נכון, יותר קל. טוב. טוב, תודה רבה לך. יאללה, אני